ערב טוב, עונג גדול להיות כאן בכפר יונה, לראות כל כך הרבה חבר'ה צעירים ומתחזקים, זה תמיד תענוג גדול בשבילי. יש כאן כמה שאני זוכר אותם לפני כמה שנים שהתחילו, עכשיו לראות אותם כבר בני תורה זה ממש כיף, אבל אין לנו עכשיו זמן לפורקן, אנחנו שבועיים לפני יום הדין שהוא גורלי מאוד מאוד למי שמבין, במיוחד אחרי שנה קטסטרופלית כזאת שהייתה פה במדינה ופירוד בעם ושנאת חינם ומלחמה נגד התורה, מלחמה נגד התורה, נגד הקדוש ברוך הוא, נגד הישיבות. בעצם אנחנו חזרנו לתקופת היוונים, בדיוק אותו דבר. היוונים גם כן לא רצו לרצוח, רומאים רצחו, נאצים רצחו, בבלים רצחו. היוונים לא רצו לרצוח, רצו שתהיה אקדמאי, אקדמאי יווני ארור, שונא דת, ותכתוב על ה... תודה רבה. ותכתוב על הקרן של השור שלך, מה שנקרא בימינו אוטו, שים שלט על האוטו, אין לי חלק באלוקי ישראל, חס ושלום. ומה היה קורה אם היית מסכים? לא רק שלא היו נוגעים בך, היו נותנים לך גרין קארד במקום, בלי לחכות שנים. ישר היית נכנס להיות יקיר היוונים, מה שנקרא מתייוונים. מה שנקרא מתייוונים, והמתייוונים האלה חברו ביחד לשונאי התורה והתנכלו. למי הם התנכלו? לאלה שדפקו בתורה. מספיק כבר יפנת, מספיק כבר יחשוך, מה אתה כזה עקשן? תלמד ליבה, בוא תלמד קצת גיאומטריה, היוונים הם טובים, מתמטיקה, ילמדו אותך קצת מדע, אסטרונומיה קצת, ועל הדרך תלמד גם קצת על האלים שלהם, על המשכבי זכר שלהם, על הרמת משקולות שלהם, על הגילוח של הגוף, על המרחצאות, על כל הזונות שלהם, בוא על הדרך. זה בעצם היה זריעת זרעי החושך של האקדמיה. אם מישהו שואל אותך איפה התחיל כל האקדמיה הזאת, כי הרי השנאה הכי גדולה לדעת נמצאת באקדמיה. כמה שאדם יותר משכיל מבחינה אקדמאית, זה כמעט מוכרח שהוא יהיה שונא את השם, ושונא את התורה ואת לומדיה. למשל, בכל העולם, איפה שלא תלך, במקומות של האנשים הפשוטים, דהיינו אלה שהם לא אקדמאים, נגיד, הלכת למקסיקו, כל כפר שתלך, כל מקום של אנשים אנלפבטיים, אנשים שלא היו באקדמיה, אין להם השכלה גבוהה מבחינה חילונית, כולם דבוקים בבורא עולם. אמנם אצל הנוצרים טמטמו אותם להאמין שלקדוש ברוך הוא יש בן וכל השטויות שלהם, אבל רק תדבקו רק לרעיון, לא לשטויות שלהם. עצם הרעיון שהגויים שם, ככל שהם פחות אקדמיים, ככה הם מחפשים יותר את בורא עולם. פה בארץ, עיירות פיתוח, מקומות של עוני, כולם היו מסורתיים. רק במקומות של האקדמיה הכריזו מרד ושנאה נגד בורא עולם. והאמת, ההיגיון האנושי היה אומר שזה צריך להיות בדיוק הפוך. בדיוק הפוך, ככל שאדם צריך להיות יותר חוקר את הטבע, את העולם, את הגלקסיות, את חוכמת המדע, יותר ויותר הוא היה צריך להתאהב בקדוש ברוך הוא. היום, היום ללכת לאוניברסיטה, דוגמה, להיות דוקטור, אי אפשר מבלי להצטרף למחנה של שונאי השם, אי אפשר. אתה רוצה להיות דוקטור, דוקטור זה דבר טוב, אתה רוצה לרפא אנשים, לעזור להם, ללמוד קצת על גוף האדם, אנטומיה, כל הדברים האלה. מכריחים אותך לעבור מסלול שתהפך לכופר ושונא השם.
איך יעלה על הדעת שדוקטור שרואה מיליארדים של ניסים שקורים בגוף כל יום יבוא ויכחיש את המצאות הבורא? איזה אבסורד שאין דוגמתו. אבסורד שאין דוגמתו. אדם שנוגמה נוסע על אופניים ומכחיש של האופניים היה בורא, אומרים שוטה. אדם שנוסע ברולס רויס ואומר שזה נהיה לבד, אין לזה בורא, עוד יותר שוטה, נכון? יותר שוטה מזה שנוסע באופניים. אף על פי ששניהם טיפשים, אבל הזה שמכחיש של לרויס רויס או לפרארי יש בורא, הוא יותר מטומטם. למה? כי היצירה רולס רויס היא בערך פי 10,000 יותר מתוחכמת מאופניים. מה יש באופניים? שני גלגלים, כידון, קצת ברזל, זהו. אבל מכונית כזו מתוחכמת עם כל המחשבים והמסכים וכל המערכות והריפוד היפה וכל מה שעיצבו, לבוא ולהגיד שזה אין לו שולט, אין לו מכוון, אין לו יצרן. מי יכול לקחת אדם כזה ברצינות? והנה, לא רק שלוקחים אותם ברצינות, הם גדולי הפרופסורים באקדמיה. הם מוכרים ספרים, הם מוזמנים לכל מיני תוכניות טלוויזיה, רעיונות, אנשים עומדים ומוחאים להם כפיים. זה מזכיר לי את המשל, המלך הוא עירום. כשהיינו בבתי ספר, סיפרו איזה משל יפה פה. היה איזה מלך אחד, היה משתה שנתי. כל שנה, חודשיים לפני המשתה, הוא הזמין את כל החייטים, שכל אחד יציע לו מה הוא הולך להכין לו למשתה. אז אחד בא, מה אני אכין לך, איזה גלימה אדומה, אחד אמר משהו ירוק, אחד אמר כובע של ליצן, אחד אמר אני אכין לך ג'ינסים עם חורים, זה האופנה החדשה. כל אחד בא הציע למלך משהו. בסוף בא אחד, אמר למלך, שמע, אני יש לי בגד, משהו שאין בעולם, ורק למלך ראוי ללובשו. מה הוא? זה חליפה שרק מי שיש לו שכל יכול לראות. מי שמטומטם לא יראה אותה. זאת אומרת, זה גלאי אמת. גלאי. המלך התלהב, אותך אני רוצה. הוא בא, מודד את המלך, עושה לו תרד, תזה, תרים את הידיים, תכניס את היד, תעשה ככה. נפלא, המלך מסתכל. רואה אל תחתונים וגופיה. מיד המלך אמר, רגע, אסור לי להגיד משהו. למה? זה אמר שרק מטומטמים לא רואים. מה אם אני עכשיו אגיד שאני לא רואה כלום, מיד יצא שם שהמלך מטומטם. ירצו רפורמה. יהיה בעיה. אז המלך אמר, מה אדוני המלך חושב? שימו לב איזה חיית גאון. נפלא. מרדהים. איזה יופי. תגיד, אתה רואה קצת את הזהב פה בכנפות? אתה רואה את הירוק? תראה איך האדום מתמזג עם הזהב. מלך, נפלא, נפלא. היה לנו אחד כזה בכנסת. מי יודע על מי אני מדבר? אמיר פרץ. אמיר פרץ, החליטו למנות אותו לשר הביטחון. מה הוא הבין בביטחון? אפס, כלום, בחיים לא היה מעורב, לא קצין, לא רמטכ"ל, לא שר ביטחון, לא חייל קרבי, איש נחמד, זהו, לא יודע, הוא לא מבין בביטחון. אבל היה אילוצים קואליציוניים, שמו אותו שר ביטחון. טוב, ניחא, נהיית שר ביטחון. במילא כל השרים האלה יש להם יועצים, מתייעצים, בסוף נקווה שהם יקבלו את ההחלטה הנכונה. הביאו אותו לגבול לבנון, נותנים לו משקפת, והמכסים עדיין מוברגים עליה. אומרים לו, אתה רואה את כוחות החיזבאללה שם, אדוני השר? כן, אני רואה אותם שם. זה באמת, זה אנחנו חייבים לעשות משהו ככה עם המשקפה. וסגורות, חושך. הוא רואה חושך. חושך בעיניו. במחשכים הושיבני השם. תראו איזה ליצנים מושלים בנו במדינה הזאת. אבל דבר אחד צריכים להכיר לו טובה גדולה מאוד. עם כל ההצגה הליצנית הזאת שהוא עשה, כל אחד ואחד מאיתנו חייב להודות לו באופן אישי. כנגד כל הדעות של כל המומחים וכל הרמטכ"לים וכל אנשי הביטחון למיניהם, שכולם התנגדו לכיפת ברזל.
היחיד שדחף שחייבים כיפת ברזל זה עמיר פרץ. להראות לך שכל הגנרלים האלה לא שווים גרוש וחצי. שלא לדבר על זה שהם שמאלנים והרבה מהם שונאי ישראל, עזוב את זה. אפילו שהיו ימנים ונורמליים ויש להם השקפה נכונה. כל המיומנות שלהם בצבא, דבר כזה מתבקש. כל מטומטם היה צריך לקפוץ על זה כמוצא שלל רב. יש כזו מכונה שמרסקת הטילים באוויר? מה השאלה בכלל? כולם התנגדו חוץ ממנו. בזכותו הכניסו את כיפת ברזל, עכשיו היא מיירטת יותר מ-95% מהטילים. אחד, שניים נופלים, ראיתם איזה בעלה ומה קורה, ופה הוא מת ומתרסק מקום ונהרס עוד דירות. תאר לך שכל 100% היה נופלות. יורים עליך אלפים, אלפים כל שבוע, וכל אחד פוגע והורס והורג. אתה יודע מה קורה פה? אנשים היו עומדים בשדה תעופה שבוע ימים בתור לתפוס טיסה. טיסה היה עולה לך מחיר של דירה מהבעלה, לברוח מהארץ. להשאיר אותה על מגש לאויבינו. זאת אומרת, עמיר פרץ עם כל הליצנות שלו צריכים להסיר בפניו את הכובע. כמובן, לא לטעות, זה הכל הקדוש ברוך הוא. אבל אם הקדוש ברוך הוא החליט לשים אותו שם, שהוא ייתן את האישור, כנראה שיש לו איזה זכות. זה לא פשוט. השם לקח את האיש הזה, לא יודע מה הוא, אני מניח שהוא לא דתי, אבל היה לו כנראה איזה זכות, שהרי מגלגלים זכות לידי זכאי. גלגלו לידו להציל אלפי יהודים ממוות. זה לא צחוק. עמיר פרץ שלא מבין דבר וחצי בביטחון, ולדעתי אפילו לא יודע לראות באקדח, הציל אלפי יהודים ממוות. וכל אחד מהרמטכ"לים האלה לא בטוח שהצילו אפילו אחוז ממנו, עם כל שנות השירות שלהם. למה? הקדוש ברוך הוא בכוונה מראה לך שזה הכל הוא. אפילו ישימו אחד שלא מבין כלום, לא יודע להחזיק משקפת מבצעית אפילו. אם השם רוצה, דרכו תבוא הישועה. ואם השם לא רוצה, לא גנץ ולא בוגי ולא שרה, כופרים, אחד מהם לא יכול לעשות כלום. זו מציאות, רבותיי. אז האקדמיה פשוט מכריחה את האנשים. אתה רוצה להיות דוקטור, אתה רוצה להיות עורך דין, אתה רוצה להיות מהנדס, אתה רוצה להיות היסטוריון, מה שאתה לא רוצה להיות, אתה חייב בעל כורכך לשתף פעולה עם המערכת של הכפירה נגד בורא עולם. ומה עם הדתילונים שהולכים לאוניברסיטה? הרי יש כאלה, מכירים את אלה עם הכיפות הקטנות, שקל ורבע, שהם 20% דתיים, 80% גויים, אבל בכל זאת יש להם 20% דת אצלהם, יש כאלה גם זה אין להם. אז הוא עכשיו בא לאוניברסיטה, נגיד שהוא שומר שבת, מניח תפילין בחדר שינה דקה וחצי, אוכל כשר כשיש, אז יש לו קצת קשר לדת. אז עכשיו הוא נכנס לאוניברסיטה, 6 חודשים, מה יוצא ממנו? תסתכלו בכנסת, תראו בעצמכם. תראו מה יוצא מהם, איזה שונאי דת. אחד מהם צייץ 10 דקות לפני כניסת שבת. איך שהממשלה אמרה שרוצים להעלות את המשכורות לאברכים המסכנים למה שהיה להם כבר, הרי קיצצו להם, היה זה 800 שקל, הורידו ל-200 ומשהו, רוצים להעלות איזו חזרה למה שהיה. זה היה מצע קואליציוני לפני הבחירות, כן? ישר הוא קפץ עם הכיפת שקל שלו, זה אסון לדורות, המדינה תפשוט רגל, אסור לתת לתלמידי ישיבות עוד סיוע. איך הוא דע 10 דקות? אתה היית אמור להיות במנחה בכלל. מה אתה עושה 10 דקות לפני כניסת שבת? אני רואה את זה מאמריקה, כי אני 7 שעות אחר. אני אומר, מה זה? עוד 10 דקות נכנס שבת, כבר הוא היה צריך לפני 10 דקות בבית כנסת. בית כנסת? אל תגזים. אבל בוא ניתן למחבלים מיליארדים. זה חשוב, זה הומני, זה תיקון עוול. אבל מראים לך שהכל הולך לחמאס, שוטה. עיניים להם ולא יראו. איך אומר פעם איזה אחד, שהשם רוצה, מטאטא יורה. שהשם לא רוצה, הרובה הכי טוב לא יראה כלום. אז אנחנו היום חזרנו לתקופת היוונים, רק הכאב הגדול, חזק וברוך, הכאב הגדול שהיוונים, יוונים הם גויים, ידענו שהם שונאים אותנו ושונאים דת והם כופרים וכו'.
אבל שאנשים, בני דודים שלך, שכנים שלך, אנשים בבניין, אנשים שאתה עובד איתם בעבודה, שותף לעבודה, שותף שלך בעסק, המחותנים שלך, ולפעמים גם הבן שלך, קמים עלינו לחלותנו. מה אומרים באגדה? כל דור ודור עומדים עלינו לחלותנו, והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. עד היום זה היה על גויים, עכשיו זה על כביכול יהודים. כביכול אני אומר, בכוונה אני אומר כביכול. זו שאלה אם אפשר להגדיר אותם יהודים, כי מה זה יהודי? מי יודע מה ההגדרה של יהודי בתורה? ברוך אתה אדוני מלך העולם שהכל נהיה בדברו. מי יודע מה ההגדרה של יהודי? מה התנאים שבן אדם צריך כדי להיקרא יהודי בעיני השם, לא בעיני הכנסת או הבית משפט חילוני? מה צריכים? שתי תנאים צריכים. שתי תנאים. לא, יכול להיות אחד שהוא חולה, מתו האחים שלו, עשו לראשון ברית מילה, מת, עשו לשני, מת, לשלישי לא עושים. הוא לא גוי, הוא יהודי, הוא הראל. אבל הוא נחשב יהודי. הוא יכול לשמור מצוות, הכל, אבל יש בעיה. ברית מילה היא לא פוסלת את היהדות שלך, היא גורמת לבעיות, אפשר לאכול קורבן פסח, כל מיני דברים עם זה, אבל אם זה באונס, אז אין טענה על הבן אדם. פיקוח נפש, ככה השם רצה. שיהיה לו איזה מחלה שהאדם לא נקרש, אם יעשו לו ברית הוא יכול למות. לכן הוא פטור. זה לא מוריד מהיהדות שלו. וגם יש כאלה נולדים נימולים, לא עשו להם ברית מילה. בכל אופן, רבותיי, תשמעו טוב. שתי תנאים צריכים. תנאי ראשון כולם יודעים. צריך שאמא שלך תהיה יהודיה. זה כולם יודעים, נכון? זה אפילו הרפורמים יודעים, אמנם הם לא אכפת להם מזה, אבל הם יודעים שזה הדין. והתנאי השני, חייב שתהיה שומר שבת, כדי להיחשב יהודי. אם אתה מחלל שבת, אתה נחשב בשמיים לגוי. ככה כתוב שולחן ערוך. שבע מקומות שונים. חלל שבת, הרי הוא כגוי לכל דבר. לכל דבר. מבלי יוצא מן הכלל. בעצם יש יוצא מן הכלל להחמיר, לא להקל. יש דבר אחד שהגוי עדיף על מחלל שבת. ככה הרמב״ם כותב. הרמב״ם כותב, אפילו קורבן נדבה שמקבלים מן העקום, נולד לאיזה גוי, טוני. טוני נולד לו תינוק. טוני מונטנה נולד לו תינוק, ויני מונטנה. ויני. טוני החליט לבוא לירושלים בזמן בית המקדש, להגיד תודה לבורא עולם שהביא לו את ויני. הוא מגיע לכהן, שלום רבי כהן, how are you? I'm טוני מונטנה from Brooklyn. אני רוצה להגיד תודה לבורא עולם. מה בדיוק? נולד לי בן. החלטתי לבוא ולהקריב קורבן, נדבה. אומר הרמב״ם, אפילו קורבן נדבה שמקבלים מן העקום, אין מקבלים מן המשומד הזה. מדבר על מחלל שבת. אין מקבלים מן המשומד הזה. זאת אומרת, ביבי נתניהו, או כל אחד מחברי הליכוד שהוא לא שומר שבת, אני מניח שהם רוצים את טובת המדינה. חלקם גם מכבד את הדת. על השמאלנים אין על מה לדבר, אני כבר 20 שנה מזהיר מהם, לפני יותר מ-20 שנה. היום כל אחד בא אליי גיבורים, איך ראית את זה, איך אמרת את כל מה שקורה היום? אני אמרתי, כתוב בזוהר לפני 2000 שנה. כל מה שאמרתי על ערבי ישראל מתגשם, כל מה שאמרתי על השמאלנים, אתה מגזים, השמאלנים הם האויב האמיתי? בוודאי, מה השאלה? כי לערבים אין את הכוח. בלעדיהם הם לא שווים גרוש. מי שנתן להם את כל האחיזה ואת כל הכוח והביטחון פה לרצוח אותנו זה רק הם. הם שולטים בכל מוקדי הכוח. אני אמרתי זה לפני מעל 20 שנה. עכשיו פתאום התברר פתאום לכולם מה גודל השלטון שלהם. אין מוסד שהם לא שולטים בו, שלטון ללא מצרים. בכל האוניברסיטאות, בכל הבתי ספר, בכל מוסדות החינוך, בכל בית משפט, בבגץ,
בבתי חולים, בצבא, בכל היחידות, במשטרה, בכל היחידות, כל העיתונים, כל האינטרנט, אין מוסד אחד שהוא לא 100% בידם, לא 99%. הימנים פה הם אבק ברוח, אין להם אחוז אחד אחיזה במדינה, כלום. סתם אחיזת עיניים, ממשלת ימין, ממשלת ליכוד. שום דבר, מעולם לא היה שלטון לימין. מה שהבגץ הארור הזה רוצה, זה מה שיהיה, נגמר הסיפור. גנבו לנו את המדינה לפני 40 שנה. זהו זה. היום מנהיגי ימין טובים, בגין היה טוב, היה גם שומר שבת, רצה לטוב. היה לו יושר, היה לו מידות. גם הוא היה בובה. אם היה רוצה להעביר חוק, היו צריכים את אהרון ברק הזה שיאשר את זה. בגין עם כל הקריזמה שלו. אין לנו כלום, הם שולטים בהכל ונגמר הסיפור. וידוע שהם שונאי דת יותר מהיוונים. ואוהבי תועבה יותר מהיוונים. ואפיקורסים וכופרים יותר מהיוונים. כי היוונים היה להם ויכוחים עם חז"ל, מתוך הוויכוחים של היוונים אתה רואה שהם האמינו בבורא עולם. מצד אחד היה להם הרבה אלים, אל הזה והאל אל אל אל. מצד שני הם דיברו על בורא עולם, וויכוחים בגמרא עם חז"ל על בורא עולם. אם ריבונו של עולם אוהב את העניים, למה הוא לא נותן להם כסף? זאת אומרת, אתה רואה שהוא שואל על בורא עולם, הוא לא בא אומר אני לא מאמין שיש בורא עולם. באים להתווכח עם החכמים, למה בורא עולם עושה ככה? אם בורא עולם שונא עבודה זרה, למה הוא לא משמיד אותה? זה השאלות של היוונים. השמאלנים לא שואלים כאלה שאלות, הם בכלל לא מכירים בבורא עולם. אז אתה רואה שהיוונים פחות גרועים מהם, אין בכלל ספק. אין ספק בכלל. והקטע הכי מצחיק או הכי עצוב, שאותם שמאלנים חוגגים חנוכה. איך זה ייתכן כזה דבר? איך זה ייתכן? אתם מבינים מה זה חנוכה? ניצחון הקומץ החרדי על המתייוונים, דהיינו השמאלנים של אז, ועל אנשי האקדמיה ושונאי התורה ושונאי השם וכל העובדי אלילים וכל הכופרים למיניהם וכל המתועבים למיניהם. הם כולם הפסידו לקומץ הזה שנקרא חרדים, דהיינו מתתיהו וחמשת בניו וכל כמה מאות שהצטרפו אליהם. המכבים, מה זה מכבים? מי כמוך באלים השם? לא איזה קבוצה שמביאים כמה מאפריקה או מאמריקה שיקפצו עם כדור. שטויות זה. מה זה מכבי? מי כמוך באלים השם? אז איך זה ייתכן שאלה שכל כך שונאים את הדת ואת התורה מדליקים נר ומברכים? ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם, שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם, בזמן הזה. איזה ניסים הוא עשה? השמיד אנשים כמוך, שוטה. זה הנס. על מה אז חוגגים את חנוכה? שהחרדים הצליחו להתגבר על שונא השם, על חצי מדינה פה, והם חוגגים חנוכה. היו צריכים לשרוף כל זכר של חנוכה. היו צריכים להוציא חוק בבגץ המטופש שלהם, זה נגד החוק של המדינה, לחגוג פה חנוכה. זה חג גזעני, זה חג חשוך, זה חג שהוא נגד האקדמיה, זה חג שהוא נגד הלהטבים, זה חג שהוא נגד כל מיני גויים למיניהם. איך, מה אתה חוגג את זה? הם אפילו לא יודעים מה זה, זה הבעיה. כמו שהם מעריצים את הרמב״ם, למה הם מעריצים את הרמב״ם? כי הם לא יודעים מי הוא. אם הם היו פותחים את הספר של הרמב״ם פעם אחת וקוראים מה הוא אומר עליהם, כבר לא היה נשאר ספר אחד של רמב״ם בחוק בארץ. היו באים לישיבות לחפש, איפה הספרים פה? תביא מהר, אם לא ניתן לכם קנס, נסגור לכם את המקום. זה נגד החוק, נגד החוק. אתם שומעים מה הרמב״ם כותב? אם הם היו יודעים מה הרמב״ם... יש היום עשרות של בתי ספר ו... ובתי חולים ורחובות, רמב״ם, רמב״ם, בכל עיר, נכון? רמב״ם, רמב״ם, רמב״ם. אם הם היו קוראים פעם אחת מה הרמב״ם כותב על מחלל שבת, הם לא יכולים לגעת בספר, לא היו מסכימים שיהיה רחוב אחד על שמו. אם אותי הם כל כך שונאים, הרמב״ם תכפיל אותו פי אלף. תאר לך שאני אומר להם את האמת בפנים, רוצים לרצוח אותי. נתפלים אל היום ולילה. ואני לא אחוז מהרמב״ם. אם הרמב״ם היה היום בדורנת, איזה טירוב היה לו אליהם? הוא לא היה מסכים לדבר עם אחד מהם מילה.
מילה הוא לא היה מסכים לדבר איתם. תקראו בספרים שלו, תראו מה הוא היה חושב על כאלה אנשים. אבל הם לא מכירים, הם בחיים לא פתחו רמב״ם. והראיה, אשתו של הרב אורי זוהר, אורי זוהר זצ"ל, הבעל תשובה של הדור, לא היה בדורנו כזה דבר. מהשיא של הטומאה והבוהמה וכל הבלוף, לשיא של הצדיקות ועמל התורה ותיקון המידות וזיכוי הרבים, זכה בגדול, מאחל לכל אחד מכם חצי ממה שהוא נהיה. תאמינו לי, מצבכם יהיה טוב בעולם. לעצמי אני מאחל את זה. אז שאחרי שהוא חזר בתשובה, עברו בערך שנתיים כבר, שאשתו, שהייתה מהשומר הצעיר, היא לא שיתפה פעולה. מה אתה מצפה? גידלו אותה כשמאלנית, אקדמאית, משכילה, והדתיים נראו בעיניהם, כמו שהוא בעצמו מודה, היו נראים בעינינו כחייזרים, כאנשים מהאלף הקודמת, לא? ואז, אחרי שכבר התחיל להתייאש משנתיים שהוא לא יכול להיות עם אשתו, זאת אומרת, הוא כבר בעל תשובה, לא מקווה, לא כשרות, לא שבת, לא כלום. אז הוא בא אל הרב, אמר הרב, אמר לו, תשמע, עוד קצת, לא מהר מפרקים בית. אמנם, כל אדם שחוזר בתשובה, ואשתו מסרבת לחזור בתשובה, היא לא מסכימה לשמור שום מצווה. לא אומרים לו להתגרש מנה, בתנאי אחד, יש רק תנאי אחד, שהיא תסכים ללכת למקווה. אם אחרי המחזור היא תסכים ללכת למקווה, לטבול, בפיקוח של בלנית, כי מסתם היא לא תדע מה לעשות, שיהיה בלנית, תדריך אותה מה לעשות. אם היא תסכים למען בעלה, למען היחסי אישות שלהם, ללכת למקווה, אין מניע מזה שהם יישארו נשואים. יכולים להישאר נשואים, נכון, זה לא אווירה בבית, שבת היא לא שומרת, היא נכנסת לאוטו, נוסעת, עושה קניות, מבשלת. זה לא נעים לחיות בכזה בית, אנשים שמורדים בהשם ועוד זה האישה שלך. אבל הקדוש ברוך הוא מאוד מאוד לא אוהב גירושין. טוב, שהמזבח מזיל דמעה. אז לכן עושים הכל כדי שלא יהיה גירושין, שלא יהיה. אבל אם היא מסרבת בשום אופן, היא לא מוכנה ללכת למקווה, אז הניסויים האלה נגמרו כבר, כי אין פה כלום. גם אין אותו השקפה, גם אין כלום, אין הסכמה על כלום. וגם אין ביניהם מגע. אז מה זה נישואים? חלק מהנישואים זה יחסי אישות. ברגע שאת זה גם אין, אז אפילו היא לא מצילה אותו מהחטא, לאפס היא מכניסה אותו לחטא. כי אדם רווק, אין לו אישה לידו לגרות אותו יום ולילה, אשתו נכנסת, יוצאת מהמקלחת, מחליפה לידו בגדים, אין לו את זה. אם הוא שומר על העיניים ואין לו מכשיר תמה, אז הוא בסדר. הוא בא ללמוד כל יום, הוא מחזיק מעמד, למרות שהדור פרוץ מאוד. אבל אחד שחי עם אישה בחדר או לידו והוא לא יכול לגעת בה בגלל שהיא נידה כל הזמן, זה סבל שאי אפשר לדמיין בכלל. זה בלתי ניתן להבנה כזה דבר. אז מחכים תקופה, מתחננים אליה, אם היא לא מסכימה, סימן, ביני לבינכם, סימן שהיא בכלל לא מסתכלת עליו אפילו. אין פה שום אהבה ושום כלום. כי אישה שאוהבת את בעלה, אפילו נהיה דתי, מה היא לא תסכים להשקיע חצי שעה בחודש עבור בעלה? אז איזה מין ניסויים האלה? זה הכל רמאות מלכתחילה, כל הניסויים האלה. אני רק רוצה, רציתי רק לחדד את זה, שהנידה זה השובר שוויון. ברגע שאת זה היא לא מוכנה לעשות, נגמר הניסויים. אבל כל שאר הדברים, ממש ממש לא מהר מפרקים את החבילה. אז הניסוי שכנע את הרב אורי זוהר, לא להיות פזיז. בסוף הרב נתן לו עצה גאונית. אמר לו, שים רמב״ם, ספר המדע, על השולחן בסלון ותלך. תעזוב את הבית. תשאיר את זה פתוח ככה בהתחלה של ספר המדע, יסוד היסודות ועמוד החוכמות, לידה שיש מצוי וכל זה. תשאיר את זה ככה ותלך. שואל הוא, הרב אורי זוהר, מה הפשט? אומר, אתה תמיד אומר שהיא אקדמאית ויש לה תוארים באוניברסיטה. עכשיו שהיא תקרא ברמב״ם, הרב אמר לו, והיא תראה שהיא לא מבינה כלום, היא תבין שכל האקדמיה שלה לא שווה גרוש. את הציפורן של, הלכלוך של הציפורן של הרמב״ם זה לא שווה, כל האקדמיה שלה. ואז היא תבין שהחרדים הם בשמיים,
והם בקושי בארץ, בקושי, כי הם חושבים הפוך, שהחרדים מסכנים, הם טמבלים, הם חשוכים, הם סתומים, הם לא מבינים, ואנחנו, יש לנו דוקטורטים, ספר אחד הם לא יכולים להבין מילה. אני רואה, אני נתקל בכאלה אנשים כל הזמן. אני דרך אגב, בעקבות הסיפור הזה, קיבלתי רעיון אדיר, זה עבד לי בול. לפני שאני אספר לכם, אז בקיצור, היא מספרת עכשיו את המשך הסיפור. היא אומרת, אני רואה הרמב״ם על השולחן, מה הבעלי הזה כל היום בספרים האלה? מעניין מה יש שם. התחלתי לקרוא, ראיתי שאני לא מבינה כלום. אמרתי, אם זה כזה מסובך, והם ככה לומדים כאלה דברים, אז הם יותר טובים מאיתנו, יותר חכמים מאיתנו. אני חשבתי, הם החשוכים, אלה ששוטפים לבעלי את הראש, אלה עם הסקנים והכובעים, חשבתי, הם סקנים כאלה, פרימיטיביים. מתברר עכשיו, התברר, היא קיבלה שוק, שוק תרבותי. התברר לה שהסתומים זה הם, לא הם. הכל פה הפוך, עולם הפוך ראיתי. ומפה התחילה התשובה שלה. ובסוף היא עברה אותו. בצדיקות שלה. ככה הם עודים שניהם. ככה הוא הודה עליו השלום. אז אני בעקבות המקרה הזה, היה לי איזה דוקטור פעם בדרשה בניו יורק, אומר, אני אתאיסט, אני אתאיסט, אני אתאיסט. התחיל לשאול שאלות, קלטת שההיגיון שלו, מה שנקרא common sense, לא ממש עובד. והוא טוען שהוא דוקטור, בסדר, דוקטור, דוקטור, אבל אין לו common sense, מה נעשה? גם לדוקטורים חלק מהם שוטים, אין מה לעשות. דוקטור שרוצח תינוקות, הוא נורמלי? הוא רואה בסנוגרם שהתינוק חודש שלישי זז, יש לו דופק, מגיע לו כבר חמצן, הוא יונק מהאימא, אם מזריקים סוכר הוא אוכל כפול, אם דוקרים אותו באף הוא מסובב את הראש, זאת אומרת מערכת העצבים מושלמת כבר, ואז הוא מכניס סכין לרחם וחותך אותו למיליון חתיכות ושואב אותו ושואב אבק, זה בן אדם זה? נו, מי מכם יכול לעשות כזה דבר? בלי דוקטורט. קח אחד מדימונה, ירוחם, שכונת התקווה, לא יודע איפה. תבוא תגיד לו, בוא הנה סכין, תתחיל לחתוך, הנה תינוק בסכית, תתחיל לתקוע לו סכינים בבטן, בגב, בעיניים, תחתוך אותו לאלף חתיכות, תביא שואב אבק, תשאב אותו. ותמכור אותו לסינים. סינים אוכלים את זה. לא יאומן כי סופר. סינים קונים פחי זבל ענקים כאלה, מלאים באיברים, מכל הבתי חולים בעולם. הם אוכלים את זה. אוכלים כלבים, אוכלים עכברים, אוכלים גם את זה. נורא והיום, מה שקורה היום בעולם, אנשים לא מודעים מה קורה פה, מה גודל הרשעות. בקיצור, רבותיי, אמר לי הדוקטור הזה כל מיני ככה מתנשא כזה, שחצן, אמרתי, אני חייב להוריד לטיפוס הזה את הגאווה אחת לתמיד. אמרתי לו, תגיד, אני רוצה לשאול לך שאלה. אתה פעם בחיים שלך קראת את התורה מתחילתה עד סופה? פעם אחת. עזוב עכשיו, יש רבנים קראו את זה כבר אלף פעמים, אבל אתה פעם אחת קראת את התורה מתחילתה עד סופה? אומר, חוששני שלא. אולי פה ושם קראתי קטעים. אמרתי לו, אתה כותל כבר שעתיים את התורה, מפריע פה לדרשה, ואתה הרגע הודית שפעם אחת לא קראת את התורה, איך אתה כותל ספר שאתה לא יודע מה יש בו? זה נראה מגוחך. אם אני אקטול את שייקספיר ובחיים לא פתחתי שייקספיר, אני אהפך לליצן החצר. כולם יצחקו עליי שנים. באה שעה מדבר נגד שייקספיר, בסוף שואלים, איזה ספר של שייקספיר אתה מתכוון? אין לי מושג אפילו מה, איך קוראים לספרים שלו. לא ראיתי מימי את ספריו. אז מה אתה כל כך שונא אותו? אף אחד לא יעשה כזאת שטות. אף אחד לא יבוא וילחלך על שייקספיר מבלי שהוא קרא את שייקספיר. למה? כי שייקספיר לא מחייב ולא מאיים. אתה יכול להישאר אותו חלאה כמו שאתה. בין אתה מעריץ את שייקספיר, בין אתה מתאהב אותו. אבל ברגע שאתה קורא את התורה, התורה מאלצת אותך להפסיק להיות חלאה. להפסיק להיות עצלן וגנב וגאוותן ואנוכי וחסר רחמים וכפוי טובה. זה לא קל. לא קל לשנות את כל ה... ריקבון שבך, זה כואב, זה עמל שאין דוגמתו, תיקון המידות, מה זה צחוק? אז כיוון שהמשימה היא לא פשוטה, בוא נמרוד בתורה, ונוודא שהדתיים האלה לא יתפשטו פה יותר מדי,
כי אחר כך יכריחו אותנו לעשות דברים נגד רצוננו. זה מה שמניע אותם. קיצור, אני ממשיך את הוויכוח עם הדוקטור הזה. אמרתי לו, זה לא יעלה על הדעת, אתה לא קראת את התורה פעם אחת ואתה נותן נאומים ונגד ועושה צחוק מחזל. מה, אתה לא מבין א' ב' אפילו. אני מבטיח לך שכל פסוק בתורה שאני אקרא לך, אין לך מושג מה הוא מתכוון. עוד צריך להגזים ו... אמרתי לו, תשמע, לא נעים לי לבייש אותך, אבל אתה מאלץ אותי. אז עליתי עוד מדרגה איתו. אמרתי לו, אני מוכן פה לחתום לעיני קהל גדול, שאפילו לקרוא עברית אתה לא יודע. פה כבר הוא נדלק כמו לפיד. מה? יש לי תואר שני, הייתי באוניברסיטה הזאת, והייתי פה, והייתי פה, עושה עליי רושם, חושב שאני מתרשם מאוניברסיטאות. אמרתי לו, עזוב, אל תיתן לי להוכיח לכולם פה שאתה לא יודע לקרוא. כן, תראה לי שאני לא יודע לקרוא. תביאו רמב״ם. הבאתי רמב״ם בדף הזה ששמו לשתות של הרב אורי זוהר. מילים קשות שם. ידעתי שכל מילה הוא יטעה. ואין ניקוד, ואין פסיקים, ואין זה. איזה סלט עשה שם, סלט יווני. משהו לא מהעולם הזה. כל מילה טעות, לא יודע לקרוא. לא, אתה רואה? הילד שלי בן 5 לא היה עושה טעות אחת אם היה קורא את זה. עוד הוא לא הגיע לכיתה א', זה נקרא pre-1A. איך אומרים את זה בארץ? גיל 5, שנה לפני כניסה לדעת. טרום חובה, או, יפה. טרום חובה. הילד שלי טרום חובה היה קורא יותר טוב ממך. בלי דוקטורט, בלי כל הרושם והבלבולי מוח שלך. איזה בושות היה לו. כמעט נפל הרמב"ן על הרצפה מרוב בושות. אבל זה היה נחוץ מאוד שיראו כולם מי אלה אותם גיבורים ששולטים בנו, אנלפבטים שלא יודעים לקרוא אפילו לשון הקודש, והם אומרים עלינו שאנחנו חשוכים וצריכים להגביל אותנו וכו'. כל התהפך, שוטה נהיה גאון, גאון נהיה שוטה, כל הפוך פה. זה מה שהגמרא אומרת, העולם הזה עלמא דשיקרא. אבל רבותיי, בואו רגע, תרשו לי לקרוא לכם קטע, שלא תגידו שאני אומר מדעתי או שאני מנסה לשחק אותה איזה נביא. לא נביא אנוכי ולא בן נביא ולא כלום. אבל אני רוצה לרשום לכם, לקרוא לכם קטע, שנכתב לפני עשרות שנים. לפני עשרות שנים הוא נכתב, ותגידו לי מה דעתכם על זה. בואו אני אקרא לכם. באחרית הימים, יבואו 5 מיני עמלקים להילחם בישראל. דהיינו על השם ועל משיחו. יבואו להילחם בקדוש ברוך הוא ונגד המשיח. אחרי שתתחיל הגאולה וכל מה שיהיה בעולם, גוג ומגוג. ובהם גם ערב רב, כמו שכתב הרב שרבי, שלום שרבי, מי זה? הרשש, לפני 250 שנה. אומרים עליו שהוא גלגול של הארי. הארי היה לפני 500 שנה, הארי אמר, אם יהיה לי רשות משמיים, אני אבקש לחזור לסיים את מה שלא סיימתי. אצל המקובלים מאמינים שהרשש הוא הארי, שהוא חזר לסיים את המלאכה. טוב, אני לא נכנס בנסתרות, בין בו הארי, בין בו לא הארי, הוא היה ענק שבענקים, וזה לא מעלה ולא מוריד, כן? ואומר, וערב רב מזרע עמלק בישה, הוא ילחם על דת ישראל. לא לשכוח, בדור שלו, מי חלם להילחם בדת לפני 250 שנה? ועוד הוא היה בתימן. בתימן מעולם לא היה מחלל שבת עד היום. מעולם, 2600 שנה, לא היה תימני אחד על אדמת תימן שחילל שבת. אף פעם זה לא קרה. לא היה תימני אחד שאכל טרפות בתימן. שלא קנה מהרב, מהשוחט, מהמורי. לא היה תימני אחד שהלך לאוניברסיטה שם. לא היה כזה דבר, מי יעיז לעשות כזה דבר. לא היה תימני אחד שהיה הומוסקסואל בגלוי. אולי בסתר כן, אני לא יודע. שוב, אני לא חוקר בנסתרות, אבל אף אחד לא רועז לנפנף דגלים שם. לא היה תימני אחד שטבע יהודי בבית משפט חילוני. גם אם רצו, היו שולחים אותם למורי.
המוסלמים, מה באת לפה? אתה יהודי, יהודי, לך למורי. אין מציאות כזאת. אתם יודעים, מכל האתרוגים שאתם הולכים לקנות עכשיו בסוכות, רק אחד מהם ודאי אתרוג. כל השאר יש בהם ספק. עם כל ההבטחות, זה בחזקת וזה וזה, העיד עליו, ההוא העיד עליו, אני פותח אותם שנים, כולם לימונים כמעט. אחרי הסוכות, אני סקרן, לוקח מכל בני הקהילה, זה הידור כזה, אני לא אומר שמות, לא רוצה להוציא שמות לאף אחד, אבל הידורים שנחשבים גדולים מאוד, אני פותח אותם לימונים. היחידים שמעולם לא היה בהם אחד לימון זה התימנים, האתרוגים התימנים. זה אפשר לברך עליהם בלי שום פיקפוק. למה? אתם יודעים למה? תצחקו למה. כי התימנים לא היו יודעים להרכיב אתרוגים עם לימונים. כל חקלאי שידע להרכיב אתרוג עם לימון עשה את זה ודאי. כי זה מקל על העבודה פי עשר. אתם יודעים איזה קשה לגדל אתרוגים, צריך לעטוף אותם, צריך לדאוג שלא יפגע בהם הלב, הם צריכים פי כמה וכמה מים. זה הרבה יותר קשה לגדל לימונים. לגדל לימונים לא צריך כלום. יש לך את זה, קצת מים פה ושם, וזהו, לא צריך לעטוף, לא צריך שום דבר. אז ברגע שמרכיבים את האתרוג עם הלימון, 70-80% מהעמל של הגידול ירד. אבל זה לא קשה. מה אכפת לחקלאי? מה, הוא איזה צדיק? הוא רוצה למכור מאות אלפים של אתרוגים לשוק, בכל הפרדש שלו. מרכיב אותם, אבל בתימן הם היו כל כך פרימיטיביים, שאף אחד לא ידע להרכיב. לכן כל האתרוגים שבתימן, וכולל הזרעים שמשם שהביאו למדינות אחרות, כולם ודאי אתרוגים. כי לא היה תימנים באוניברסיטה, ולא היו יודעים לעשות הרכבות, ולא היו שונאי השם בתימן. מי שהלך לאקדמיה נהיה שונא השם לצערנו הרב. בגלל זה התימנים שבאו לארץ כולם היו צדיקים, ופה כבר רצחו להם את הנשמות. 80% מהם ירדו לגמרי מהדרך. אבל בתימן לא היה מעולם. שימו לב, תעברו מדינה מדינה, ככל שבמדינה היה יותר ויותר אקדמיה, ככה היהודים שם היו יותר ויותר רשעים. ככל שהיה פחות ופחות אקדמיה, ככה היהודים שם היו יותר ויותר צדיקים. נוסחה מתמטית בדוקה. מסקנה, אין אויב יותר גדול לבורא עולם ולדת ולתורה ולעולם הבא מהאקדמיה. אין. לא רק זה, יש היום רבני יוטיוב, כל מיני מודרני מקולקלים, שבצעירותם למדו בישיבות, חלקם למדו פה בירושלים וכמה ישיבות טובות, היו בסדר עד גיל מסוים, והלכו לאוניברסיטה באמריקה. הכפירה שם זה כמו אוניברסיטה עוד פה, אותה כפירה, אותה אווירה. ישבו כמה שנים באוניברסיטה, יש להם עכשיו השכלה תורנית, שהתערבבה ביחד עם השכלה אקדמית. אם תראו איזה כפירה יוצאת להם מהפה בדרשות שלהם, השער שלכם ייפול. הם יותר גרועים מאנשי מרץ, כי אם בן אדם ממרץ יבוא לתת דרשה נגד הדת, כל מי שמכיר קצת את הדת יצחק עליו, על השוטה הזה. מה הוא מבין? הוא לא יודע לקרוא אפילו, הוא יכול לתת לנו דרשה נגד, אבל שבא אחד שאומר למדתי פה ואני נשוי לנכדה של זה, של גדול הדור ושל ההוא ושל זה וככה וזה, ובסוף אתה רואה יוצאים לו משפטים, מזלזל בחזל, עושה צחוק מגמרות, אומר דברים של כפירה מזעזעים. מאיפה באו לו? וגם דרך אגב, ממה שהבן אדם מעריץ, תגיד לי את מי הוא מעריץ, אני אגיד לך בשנייה מי הוא. בשנייה. אם הוא מעריץ איזה הוגה דעות חילוני, למשל איזה, יש איזה רב אחד דתי לאומי, שמדבר גבוהות על הרצל. איך ששמעתי את זה, אמרתי לאנשים, אסור לגעת בספרים של אותו אחד. אי אפשר לסמוך עליו בכלום יותר. מי יכול לדבר גבוהות על אדם שהיה לו תוכנית לנצר את כל עם ישראל? כתב לאפיפיור מכתב, זה מופיע בספר שלו, גם לא מתבייש, מדינת היהודים. תן לי קצת זמן ואני אעביר את כל היהודים לדת הקתולית ובכך תימנע אנטישמיות. לבן שלו לא עשה ברית מילה, הנס. איזה שם קרא לבן שלו? טוב שלא קרא לו אדולף. הנס קרא לו, הנס, שם גרמני גמור, הנס, שם עמלקי.
שם עץ השוח בבית כל שנה, בחג המולד שלהם. שלח את הילדים שלו לכנסייה ללמוד. לא הלכו לבית ספר רגיל, לכנסייה, ללמוד נצרות. ורצה שנלך לאוגנדה, שנחיה ביחד עם אידי אמין וחבריו. למה? מה אכפת לו מארץ ישראל? מה אכפת לו מהדת? עד היום יש תמונה שלו בכנסת, לא מתביישים. עכשיו אני ימין על ימין. לא יכולים להוריד את הפרצוף התמה הזה מהקיר שם. אי אפשר. הסטרא אחרא לא נותן. יושבים היום איזה 30-40 דתיים בכנסת. חרדים חלק מהם. אי אפשר להוציא את הפרצוף שלו. אנשים לא יודעים. בתורה כתוב גדול המחטיאו יותר מן האורגו. בן אדם שהחטיא רבבות, מאות אלפים, הכניס בהם כפירה, הכניס בהם הכחשה לדת, הוא יותר גרוע מאחד שהרג רבבות ומאות אלפים פיזית. היטלר רצח המון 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 יהודים פיזית, אבל כל יהודי ביום שנרצח שהיה צדיק צוחק על כולנו מהגן עדן כבר 70-80 שנה. היטלר לא הזיק לו, הוא רק זירס את הגאולה שלו, זהו. מי שסובל זה הצאצאים שלו ששרדו, שהרגו להם אבא ודוד ואח, וזה ברור שזה כואב. אבל הצדיקים שהיו שם הלכו לגן עדן. מה הוא הזיק להם? קיצר להם בכמה שנים את החיים, אבל הם יצאו מן העולם. אנשים שומרי מצוות. ומי שהיה רשע, עם היטלר או בלי היטלר, אין לו עולם הבא, זה לא משנה. היטלר לא העלה ולא הוריד, הוא רק קיצר לו פה את החיים בכמה שנים, זהו, 10, 20, 30, מה שהיה. אבל הגדול המחטיאו יותר מן ההורגו. תאר לך שהיו עכשיו שמים תמונה של אייכמן או של היטלר בכנסת, איך השמאלנים היו צועקים. זה הם לא היו מסכימים. אבל לשים תמונה של אחד שרצה להעביר את עם ישראל לנצרות, בהאדרה גדולה, אם מישהו יזיז את התמונה, יהיה מכות, אין לי ספק, יהיה אגרופים בכנסת על זה. אגרופים יהיה על זה. הם לא ייתנו בחיים להוריד את הפרצוף הזה משם. זה שיהיה לכם הבנה מי מושל בנו היום. אבל מצד שני רבותיי, לכל מטבע יש שני צדדים, וכל הצער הזה וכל מה שאני אומר לכם, אני יודע שזה צובט בלב, דוקר בלב, אבל אני לא רוצה שתשכחו את הסוף. הסוף יהיה נפלא. תהיה תקופה קשה, אין ספק. קשה מאוד אפילו. אנחנו בעיצומה עכשיו. אבל הסוף יהיה נפלא. מה יהיה בסוף? תנו לי לסיים את מה שהתחלתי לקרוא. ושוב, שלא תגידו שזה דעתי או שאני אמרתי, כן? אני קורא לכם. אומר ככה. הוא ילחם על דת ישראל בעניין שבת וכיוצא בזה, ובזו הפרשה, הוא מדבר על פרשת כי תבוא, פרשה של שבת האחרונה, מרמז לנו שלא יישאר זכר מעמלק, כי הקדוש ברוך הוא ימחה את זכר עמלק. והנה אחריו כתוב, ולקחת מראשית כל פרי האדמה, אין ראשית אלא תורה, זהו שנלחמים נגד התורה והם נקראים לאומיים, מה שנקרא בימינו ציונים, שומעים? וכי אפשר לאומה אחת שתחיה בלי תורה? אפשר כזה דבר? והם אומרים שהכל טבע חס ושלום ומשחיתים האמונה מלב ישראל, וישראל אומרים איפה פרי האדמה? סימן שאלה. אין פרי האדמה אלא מצוות ומעשים טובים, שזה תלוי בקיום התורה, ובאותם ימים יהיה קשה לישראל, ובכדי שיתחזקו ישראל באמונת השם מפני הניסיונות הקשים, כתוב אחריו, וענית ואמרת לפני השם אלוקיך, ארמי עובד אבי וירד מצרימה ויגור שם במתי מעט, והיה שם לגוי גדול עצום ורב. זאת אומרת שלישראל היו שלושה דברים במצרים שהיו גדולים בחוכמה, רבים במספר ועצומים בכוח, ועם כל זה לא עלתה בידם להינצל מגלות מצרים, מפני שהקדוש ברוך הוא נתן שלוש כנגד שלוש. ובכך כתוב,
ויראו אותנו המצרים, זה כנגד ישראל שהיו גדולים בחוכמה. ויענונו, זה כנגד שהיו רבים במספר. ויתנו עלינו עבודה קשה, זה כנגד שהיו עצומים בכוח. אמרו חז"ל זיכרונם לברכה, וזהו אחד מהנחמות באחרית הימים, שלא התייאשו ישראל באומרם איך ייפול ערב רב אשר בידם כוח השלטון. לא לשכוח, זה נכתב לפני 250 שנה, לא הייתה מדינה פה ולא היה כלום, היה פה ביצות, לא היה אנשים חוץ מכמה פלחים שהיו פה. לא לשכוח מתי זה נכתב, זה לא נכתב לפני שבועיים שהתחילו המהומות, לפני חודשיים. שימו לב מה זה נבואה פה. ואומר לך, ויתנו עלינו, אומר לך, אשר בידם כוח השלטון, כוח המחנה, כוח הכסף, כוח הנשק. שוב, שלטון זה הבג"ץ והכנסת. כוח המחנה זה מה שכל הדברים בעם. כוח הכסף, אתם יודעים מה זה, בנקים והכל. כוח הנשק זה הצבא והמשטרה. כל מה שאמרתי, הכל בידם. לכן אחריו כתוב, ונצעק אל השם אלוקי אבותינו, וישמע השם את קולנו, ידוע שבבכי נגאלו ממצרים, ובבכי נגאלו מיד המן הרשע, ובבכי עתידים להיגאל, שנאמר בבכי יבואו. ידוע שהבכי והקנייה לפני הקדוש ברוך הוא טובים לאדם, בין לרבים, בין ליחיד, בין איש, בין אישה. שומעים? בזוהר יש פירוט איך הם התאחדו כולם, כל שונאי התורה, כל הערב רב, ויצאו להילחם במשיח שהוא יורד מהר הזיתים ומתחילה הגאולה. הם לא יוכלו לסבול את זה שהחרדים באמת צדקו. איך זה ייתכן כזה דבר? מה, החרדים שאמרו משיח וצחקנו עליהם ואמרנו שהם עוזים הזיות והם פרימיטיביים, החרדים באמת צדקו? איך זה ייתכן כזה דבר? ועכשיו שהם ישמעו שבאמת יש כזה דבר משיח, תודה, ועכשיו שהם יראו שבאמת יש כזה דבר המשיח ירד מהר הזיתים, היום באמצעי הטוויטר ופייסבוק וכל הדברים האלה, צ'יק צ'אק, וואטסאפים וזה, כולם להגיע לרחבת הכותל. יהיה מהומות גדולות שם, הרבה יותר מבלפור. כי זה כבר יהיה הקרב האחרון שלהם. הקרב האחרון, זהו. ואז כתוב שהמשיח שורף אותם באבל פיו. הוא מתחיל להגיד פסוקים, והם כולם עולים באש. השאלה היחידה שצריכים אנחנו לשאול, אלה שאוהבים תורה ומשתדלים להיות שומרי מצוות, אם אנחנו נזכה להיות ביום ההוא ולראות ולשמוע על זה. ממש ממש לא בטוח. למה? כי אנחנו יודעים תורה, יודעים אמת, יודעים מה זה שבת, יודעים מה זה עמל התורה, יודעים מה זה צניעות, יודעים מה זה איסורי נידה וקראת וכל הדברים שכתובים בתורה, יודעים מה זה כל התועבה הזאת שמלאה בארץ, יודעים את כל זה. יודעים כמה השם מתעב את תרבות יוון, וכולנו נופלים בסם הזה שנקרא ספורט. ספורט. האנשים עם כיפה וזקן, מעניין אותם מה היא עשה קבוצה הזאת, ומה ככה וממקום ראשון, מה זה השטויות האלה? אתה בן אדם יראה שמיים מדבר על השטויות האלה? הרב, מה, רק תורה, רק תורה, רק קדושה? תן קצת גם ליצר הרע קצת. טוב, אז תלך תשחק בעצמך קצת. כדורגל, כדורסל, תרוץ קצת, תשחק קצת. שם לא רוצה שישב ותתענה. יום אחד בשנה צריכים להתענות. משמע, 364 ימים, תאכל, תתענק, תהנה, רק אל תהיה מכור לעולם החומר. תאכל טוב, אין בעיה. תאכל בריא, אין בעיה. תלבש אלגנטי, יפה, מרשים, אין בעיה. אל תהיה יותר מדי טווס. אל תלבש לי שעון של 100,000 דולר וחליפות של 20,000 דולר. עזוב אותנו מההצגות האלה. תלבש חליפה נורמלית, נעליים נורמליות, שעון סביר, לא צריך להיות שיגעון, מכונית סבירה, נוחה, אתה צריך גדול, יש לך הרבה ילדים, תקנה מיניבן. אתה צריך בית גדול עם הרבה חדרים, לבריאות. אין ביהדות מושג כזה, אם אתה רוצה להיות צדיק, אתה צריך לענות את עצמך, זו המצאה נוצרית.
בגלל זה מי שרוצה להיות כומר, דבר ראשון אסור לך להתחתן, כל החיים תסבול. אבל שוטים שכמותכם, אז המצווה הראשונה בתורה, פרו ורבו מלאות הארץ, פרו ורבו, מצווה ראשונה, לא טוב היות האדם לבדו, אעשה לו עזר כנגדו. בורא עולם מכריז בתורה שהנוצרים מודים שזה מבורא עולם. איך הם סותרים כזה דבר? איזה שטויות הם עשו? איפה היה הראש שלהם? אתם רוצים להמציא דת שקרית? תכניסו בה לפחות 20% היגיון. לא 0% היגיון, הכל דברי טמטום. אתה רואה בתורה שאתם מודים שהיהודים קיבלו בהר סיני, שדבר ראשון הקדוש ברוך הוא מצעיר, אסור לבן אדם להיות רווק. בן אדם בן 70-80, נפטרה אשתו לא עלינו מהמחלה או משהו, מה הוא צריך אישה? כבר בן 80, אין לו עכשיו תאוות נשים, בגילו בקושי הולך, חייב להתחתן. פסוק בתורה, לא טוב היות האדם לבדו, צריכים לעשות מאמץ. הרב כדור בגיל 100 ומשהו חיתנו אותו, כמה שנים האחרונות של חייו, היה נשוי לאישה צעירה, היא לא חיפשה את אביר חלומותיה, היא רצתה לטפל בצדי, כדי שהיא תוכל לטפל בו, היא חייבת להתחתן איתו, כי היא לא אמורה לגעת בו, להחליף לו בגדים וזה, זה לא בעלה, זה לא בית חולים פה, בית חולים, רופאים, אחיות, בסדר, אין ברירה, זה מצבים של פיקוח נפש, אבל אישה שתתייחד עם גבר בבית, אפילו בן 100, זה לא משנה, אין בתורה היתרים ליוצא מן הכלל. בן אדם לא יכול להגיד, אה, כבוד הרב, מה זה להתייחד? זאת אישה בת 70, ותראה איזה מכוערת היא. אני סובל להיות בחברתה. אסור לך להתייחד איתה. אסור. אבל אין לי אפילו אבא אמינה להסתכל עליה בכלל. שלם לי, אני לא רוצה להיות איתה. זה לא משנה. הלכה זה הלכה. בהלכה לא מכניסים דעות אישיות. גדולי ההיסטוריה עשו את הטעות הזאת ושילמו עליה ביוקר. תורה כתוב שמלך לא ירבה לו סוסים ולא ירבה לו נשים. שלמה אמר, אני אעשה ולא יכתב ולא זה, ובסוף מה כתוב עליו? והיה שרה בעיני השם. אנשים יטו את ליבו מהשם. אתם יודעים איזה ביזיון? איזה בושה? האיש הכי חכם בהיסטוריה, בן של קדושים, בנה את בית המקדש, נתן שם לעם ישראל בכל העולם, כולם זגדו לנו בתקופה שלו. המשפט האחרון עליו בתנ״ך, והיה שערה בעיני השם. למה? הוא רצה לעשות לשם שמיים. כל כוונתו הייתה למען השם, לא כמונו למען התאוות שלנו. אצלו היה נטו לשם שמיים, אבל כתוב שאסור. שם שמיים או לא, כתוב שאסור. למה אתה מערב שיקולים שלך? יש תורה. שהשם נתן את התורה, מה הוא לא ידע שיהיו אנשים צדיקים שירצו לעשות יותר למענו? שירצו להגיד, אני לא עושה בשבילי, אני עושה בשביל השם, ולכן לי מותר. אין כזה דבר. כל אלה שעשו את זה שילמו ביוקר. אין, אנחנו לא יכולים להמציא גזרות מדעתנו, ולא יכולים לבטל גזרות, ולא יכולים לערער על שום דבר. עכשיו רבותיי, אני רוצה לקרוא לכם עוד קטע. זמננו מתחיל לאזול, אבל תראו, אני רק רוצה לקרוא לכם עוד קטע. למה הרב מתכוון שאומר הוספות וכל זה? שמה? למה הוא מתכוון הרב שאומר הוספות? הוספות שלא כתובים בתורה לדוגמה. לא, כשאדם בא שיש איסור מפורש בתורה, ובן אדם אומר, לי זה לא נוגע האיסור הזה. אז ממילא אסור לעשות את זה. הוא אומר, אבל אני רוצה לעשות למען השם. אני לא עושה למעני. וגם מה שהתורה מזהירה, עליי זה לא נוגע, אני אין שום סיכוי שאני אעשה. בסופו של דבר אתה רואה שכן, האנשים האלה נפלו בזה בסוף. עכשיו תשמעו טוב, תראו. אני רוצה לקרוא לכם, ממש, ממש לפני שזמננו עוזל, נקרא לכם שניים, שלושה קטעים. תשמעו טוב, זה חשוב מאוד לדעת אותם. פסוק ראשון, אומר דוד המלך, אחת שאלתי מאת השם. אותה אבקש. שבתי בבית השם כל ימי חיי, לחזות בנועם השם ולבקר בהיכלו. כולם מכירים את הפסוק הזה, אין מה לחדש לכם, אבל מה פירוש לחזות בנועם השם? הוא מבקש להיות תלמיד ישיבה, המלך של העולם, לא רק של ישראל, של העולם.
הוא המלך של כדור הארץ, כולם מעריצים את דוד, זה לא צחוק. בזמן דוד ושלמה לא היו אמורים לקבל גרים, כי כל העולם רצה להצטרף לעם ישראל. זה היה ברור שזה העם הכי גדול ומיוחד והכי חזק, והקדוש ברוך הוא איתם יום יום. אין מקבלים גרים בזמנם. אז עכשיו השאלה רבותיי, דוד שהוא מלך כזה גדול וחזק וראש הצבא וכו', ובעל רוח הקודש וכותב את תהילים, מה לא, מה לא, מה לא, מה הוא אומר? החלום שלי להיות אברך, אברך כולל, מזכורת של 2,000 שקל מהכולל, להיות מאושר, לשבת בבית השם, לחזות בנועם השם. פתאום סותר את עצמו ולבקר בהיכלו. מי מבקר בהיכלו? החילונים באים פעם בשבוע, פעם בחודש לישיבה. יש להם יום העצמות. מה אתה עושה מחר? אני הולך ללמוד, יש לי סוף סוף יום חופש. באים יום שישי כי הם לא עובדים, אז באים כמה שעות. חול המועד, הוא בא לכולל, אמנם זה בין הזמנים, אבל יושב בישיבה עם חברות הלומד. למה? יש לו חופש, חציו להשם, חציו לכם. אז מה זה? זה נקרא לבקר בהיכלו. מדי פעם אני בא לבקר. מה זה? אני החלום שלי לשבת כל חיי בבית השם, שבתי בבית השם כל ימי חיי. אתם יודעים שכתוב כל ימי זה יום ולילה, כמו שאנחנו למדנו בהגדה של פסח. מה זה כל? לרבות את הלילות. זוכרים? זוכרים או לא זוכרים? אמר רבי אלעזר בן חרסום. מי היה רבי אלעזר בן חרסום? הוא התמנה לנשיא בגיל 18. הרי אני כבן 70 שנה, כבן. כמה הוא היה? בן 18. מה זה אני כבן? הוא גלגול של שמואל הנביא. שמואל הנביא נפטר גיל 52. ועוד 18 זה 70, עם הגלגול הקודם. לא סתם מינו אותו. מה, מי הולך למנות גאון בישיבה בן 18 בזמן שיש את הרב עובדיה והרב אלישי והרב ווזנר והרב בן ציון ועוד הרבה אחרים? מי העיז לעשות כזה דבר? זה בלתי נתפס אפילו בתיאוריה שיקחו איזה בחור חכם, חריף, לא יודע מה, שעוד לא הספיק לסיים לינוק מאמו, ואומרים לו אתה תהיה ממונה על כל החכמים, אתה תיתן הוראות לרב עובדיה ולרב אלישי ולרב שח ולכולם. מה זה פה? כולם ידעו בתוך תוכם, זה לא בן אדם רגיל. שמואל הנביא שקול כמשה ואהרון, זה לא צחוק. ומה הראיה? משמיים הקדוש ברוך הוא הסכים איתם שבבוקר הוא קם עם זקן לבן. עצם השתנות הזקן משחור ללבן בן לילה זה קבלת חותמת של הבדת של השם. לא הבדת של ירושלים או של כפר יונה, הבדת של בורא עולם מאשר את המינוי. ומה הוא אומר בהגדה? הרי אני כבן 70 שנה ולא זכיתי שתאמר מיציאת מצרים בלילות עד שדרשה בן זומה, ימי חיינו ימים, כל ימי חיי, מה כתוב שם? כל ימי חייך הלילות, וחכמים חולקים, ימי חיינו זה העולם הזה, כל ימי חייך זה לרבות ימות משיח. באמת, בסופו של דבר החכמים הסכימו לדעתו, כי עובדה שבערבית קוראים מצוות ציצית, יציאת מצרים בלילות. הוא אומר שעד זמנו לא היו אומרים שמע בלילה עם יציאת, את פרשה שלישית של שמע, היו אומרים רק שמע ישראל ושתי הפרשיות הראשונות. ויאמר השם אל משה, דבר בני ישראל ואמרת עליהם ועשו להם ציצית, זה לא היו אומרים. למה? כי ציצית לא זמנה בלילה. ציצית זמנה באור יום. אז לכן אמרו, כיוון שזה מדבר על ציצית, זה לא שייך בלילה. אבל אז אמרו, רגע, וזה מדבר גם על יציאת מצרים. ציצית או לא, יש כאן עוד נושא חשוב. יציאת מצרים מוזכרת בתורה כמה פעמים היא יודע? 50 פעם. זה דבר חשוב, כל התורה זה זכר ליציאת מצרים. אז בא בן זומה ועשה דרשה מהפסוק, כל ימי חייך, בשביל צריכה להגיד כל, תגיד ימי חייך. כל זה גם לכלול את הלילות.
והחכמים בסופו של דבר קיבלו את דעתו, אבל יש להם שיטה אחרת. מה הם דורשים מהפסוק? הם דורשים מהפסוק שכל ימי חייך בא לרמות, לרבות את ימות משיח. מאיפה החכמים למדו את זה? מהנביא ישעיה. מה שייך? הנביא ישעיה מתאר את סוף העולם אחרי שבא המשיח וגר זאב עם כבש ולא ייסעו גוי חרב ולא ילמדו עוד מלחמה. זאת אומרת, יהיה עולם אידיליה, מושלם. אין יותר צבא, אין נשק, אין אטום, אין כלום. הכל עבר. עכשיו, עולם ללא יצר הרע, ללא אנטישמיות, ללא שנאה, ללא אלימות, ללא כלום. מלאה הארץ דעה להשם כמים לים מכסים. כמו שהים מכסה את כל החוף, את כל היבשה, 72% מהעולם זה מים, והחול מתחת למים כבר אלפי שנה. ככה התורה תכסה את הארץ. כולם יהיו מכורים לתורה, מכורים. לא יכולים לחיות שנייה בלי זה. אין עייפות, אין בעיות זיכרון, אין כאבי גב, אין כאבי בטן, אין בעיות בשירותים, אין מחלות, אין סוכר, אין התקפי לב, אין אישה שתעצבן, אין יצר הרע, אין ספורט, אין שטויות, אין סרטים, אין מכשירים תמאים, רק צדיקים נשארו בעולם. תנסו רגע לדמיין כזה עולם. כל אדם שאתה רואה, אתה יודע שהוא צדיק, כי אם לא, הוא לא היה שורד. כתוב, ובא לציון גואל, למי? הוא שווה פשע ביעקב. בעיקר למי המשיח בא? לאלה שהיו תמיד צדיקים, ולשווה פשע ביעקב. אף על פי שיש להם קופת שרצים מן העבר, גם הם יזכו לראות את פני משיח. למה? במקום שבעלי תשובה עומדים, אפילו צדיקים גמורים אינם עומדים, אבל מחללי שבת, בועלי נידה, מתבוללים, אוכלי טרפות, גנבים, מלבה בריבית, שמאלנים, אף אחד מהם לא יזכה לראות את פני משיח. אחד אפילו לא. ומי שאומר אחרת הוא כופר בכל הנביאים ובחז"ל. נכון, הלוואי שכולם יחזרו בתשובה וכולם יזכו להיגאל, אבל מה נעשה שלא ככה כתוב? אתם אומרים כל שבת בתפילה, כתר ייתנו לך במוסף? מה אומרים שם? קטע מהנביא. קוראים קטע מהנביא. אין גאלתי אתכם אחרית כראשית. להיות לכם לאלוקים, אני השם, מה? מה זה אחרית כראשית? הגאולה הראשונה נגאלו 20%. 80% מתו במכת חושך. והגאולה האחרונה גם כן נגאלו 20%. וזה בדיוק המצב כרגע. 20% מהעם אוהבי השם, כל השאר נגדו, חלק יותר, חלק פחות, חלק בצורה אקטיבית, חלק רק בדעות. 20% מהעם אוהבי השם ואוהבי תורה. לא אמרתי צדיקים, עדיין צריכים תיקון במידות, וצריכים דרך ארץ, וצריכים עמל התורה, וצריכים תפילות, וצריכים להתלבש כמו בני אדם. יש עוד הרבה מה לתקן. לפחות אוהבי השם, לפחות שרואים בחורי ישיבה שמחים, לפחות ששומעים שעכשיו ייתנו קצת יותר כסף לעמלי תורה, אז הם שמחים. לפחות שהם ישמעו שפותרים את העמלי תורה מהצבא, שלא יתקלקלו שם, אז הוא שמח. שהוא שומע שעכשיו לא מתירים חמץ בבתי חולים בפסח, הוא שמח. שהוא שומע שיש איזה שיעור של דרשן חזק, הוא שמח, סוף סוף הוא בא לעיר. אפילו שהוא לא צדיק, אבל לפחות הוא בצד של הקדוש ברוך הוא. אם היה עכשיו להצביע בעד השם ובעד יהדות או נגד, הוא היה מצביע בעד. יש גם חילונים כאלה, לא שומרים אבל מתים על הדת, אוהבים רבנים, מכבדים, מה זה יש, אבל התאוות מכריעות אותם. הם חיים בשכונה של אין תורה, אין קדושה, אין בית כנסת, אין כלום, וממילא כורח המציאות גורמת שהם רחוקים מאוד מהשם. אבל בלב, לב יהודי, הם לא ערב רב. על אלה צריכים לפקוט יום ולילה, למסור נפש, להציל אותם, שלא יתבעו עם האונייה. כי האונייה התחילה כבר את התביעה שלה. רק השאלה, מי ירד לסירות הצלה? מי יעלה בהר השם? נקי חפיים ובר לבב. וגם בתחיית המתים לא כולם קמים. אל תיתנו לאף אחד להוליך אתכם שולל. כתוב מפורש בחז"ל, ורבים מישני עפר יקיצו, רבים אבל לא כולם. יש רשימה של כאלה שלא קמים בתחיית המתים.
אז ממילא רואים שמי שיתארח בערב שבת, יהיה לו מה לאכול בשבת. מי ששמר מצוות ומסר נפש, יזכה. ומי שלא, משלם ביוקר. וזאת האמת, עם כל הכאב שבדבר, זאת האמת וזה מה שיהיה. ועכשיו רבותיי, תנו לי רק לסיים. אני קורא לכם שלא תגידו שאני אומר מדעתי או שאני איזה הוגה דעות, כן? שום דבר מה שאני אומר זה לא ממני. אומר דוד המלך, אני רוצה לשבת בבית השם כל ימי חיי, לחזות בנועם השם. אני מרגיש את השכינה עליי, הנועם השם זה התורה. איך רואים את נועם השם? מהתורה, דרכיה דרכי נועם, וכל נתיבותיה שלום. ולבקר בהיכלו. סתירה, תחליט, אתה רוצה כל החיים שלך להיות בישיבה, להיות עמל? או שאתה רוצה מדי פעם לקפוץ, אהלן חבר'ה, הבאתי לכם בורקס. מה אתה רוצה? התשובה רבותיי, אני רוצה כל חיי לשבת בישיבה, להיות אברך וללמוד. לא מעניין אותי, לא מלך, לא כלום. זה חלומי. מה זה לבקר בחלו? שכל יום שאני בישיבה יהיה כמו היום הראשון. אתם יודעים ביום הראשון איזה אש יש, איזה התלהבות? פתאום אתה מתחיל ללמוד, איך אתה שמח, יואו, איזה יופי היה, איזה כיף היה. הנשמה שלך מפרפרת משמחה. אבל דקה, אחרי שנה, שנתיים, אתה בא, מדפיס כרטיס כבר. התרגלת. נכנסת לשגרה. זה הפחד שלו. אני לא רוצה להפך למצוות אנשים מלומדה. רובוט ששומר מצוות ולומד תורה כי צריכים ללמוד. לא. רוצה לרקוד כמו הסטייפלר. כל פעם שגומר איזה דף או איזה פרק, מחזיק את הגמרא ורוקד מסביב לשולחן. מזל בזמנו לא היה, חבל, לא מזל, שלא היה מצלמות בטלפונים. האנשים היו מציצים ורואים איך הוא מחזיק את הגמרא ורוקד, ואש על פניו, בעל רוח הקודש תמידית, אף אחד לא יזל להיכנס עם המצח חצוף, חשוף אליו. כולם הורידו את הכובע על המצח. אם אחד לא ידע והיה נכנס, במקום הוא היה רואה במצח שלו את כל העבירות שלו. והיה מעיף אנשים מהחדר בשאגות. שהם רעדו להיכנס אליו, הוא היה מטיל למעלה, בן אדם. בן אדם, תסלקו אותו מפה. מה קרה כבוד הרב? הוא היה אומר. הוא היה רואה, רואה אנשים, רואה עליהם, רואה בפרצוף שלהם, רואה מי הם. אז רבותיי, הוא היה ככה להחזיק את הגמרא ורוקד ומסביב לשולחן, והתלמידים היום מציצים, תאר לך שהיה להם פלאפון. היה לנו היום את הוידאו האלה. איך הסטייפלר הקדוש מחזיק גמרא ורוקד ובוכה מאושר. לא זכינו אנחנו להיות בדור הזה, לראות את זה. ועוד אומר רבותיי, מה הסוד של המילה אחת? אחת שאלתי מאת השם. אחת ראשי תיבות, א', ארץ ישראל, ח' חיי העולם הבא, ת' תורה. מה מיוחד בשלושת הדברים האלה? שלושתם זה מתנות של בורא עולם לעמו בניו האהובים, ושלושתם אפשר לקבל אך ורק על ידי איסורים. ארץ ישראל נקנית באיסורים, תורה נקנית באיסורים, חיי העולם הבא עמל ואיסורים עד הנשימה האחרונה. אין אחד בהיסטוריה של העולם שזכה להיות תלמיד חכם אמיתי ללא עמל ואיסורים. אין כזה דבר. עם סיגר ומזגן ואיזה קורסה מאור ורגל על רגל ואיזה מסאז' על הדרך, עוד לא מצאנו אחד שיתקדם. פת במלח תאכל, מים במסורה תשתה, ועל הארץ אתה ישן, וחיי צער תחיה. מה זה כל זה? שאתה מסוגל לישון על הרצפה, לקפוא, להזיע, להתבשל. יש, אין, לא משנה מים התנאים, זה לא רלוונטי. אני ממית את נפשי על התורה. יש מים, יש. מים מהברז, מהברז, מהבאר, מהבאר. אני, יש מזרון טוב, אין מזרון, יש לי על השטיח, על הרצפה. העיקר, תורה, ללמוד תורה. גם ארץ ישראל, אין מציאות לעלות לארץ בלי לאכול 70 מדורי גיהנום. 70, לא 7. זה לא נתפס מה שאתה עובר פה.
מה מעבירים אותך פה עם הבירוקרטיה, ואם אתה חרדי, איזה שנאה, כל משרד שאתה הולך, בכוונה מתנכלים אליך, רואים אישה חרדית, אבא עם זקן, ילדים דתיים, מה באתם לפה? תחזרו לאמריקה. מה באתם לנו לפה? אנחנו נסים להרוג את אלה שכמותכם, אתם באים לנו? אחד מהסוכנות אמר לי, הלוואי שהייתי יכול לחשוף מי זה, שכולם יראו שזה אמיתי, אבל אי אפשר לבגוד בבן אדם. אמר לי, יש כאן הוראה מגבוה, כל מי שנרשם לעלות לארץ, דבר ראשון לברר אם הוא חרדי או לא. אם כן, להעביר מיד את הבקשה שלו לסוף, קבוע. כל הזמן, לדחות אותו עד שיתייאש. זה הסוכנות היהודית, לא מתביישים, קוראים לעצמם סוכנות יהודית. כל בן אדם ששאל אותי אם לעלות לארץ, אמרתי לו, כן, כולם עברו 70 מדורי גיהנום, מיררו להם את החיים שנים על גבי שנים, תביא לנו תעודה של הדודה שלך מאוזבקיסטן, תעודת לנישואים של סבא וסבא שלך, אומר, אין, זה היה USSR, ברית המועצות, זה לא קיים, אין מי לבקש את זה היום, המדינה הזאת לא קיימת, אתה חייב להביא, טוב, יש לדודה שלי יש צילום, לא, צילום לא טוב, תביא את האורגינל, איפה יביא את האורגינל? וגם איזה סבא וסבתא שומר את האורגינל מלפני 80 שנה, ואיזה דוד יסכים לתת את האורגינל? נגיד שיש לו תעודת נישואים שלו ושל אשתו, מה הוא יסכים לשלוח בדואר לישראל את התעודה? מי יסכים כזה דבר? הם יודעים, בכוונה הם מבקשים דברים שאין שום דרך להביא, לעומת זאת באים שני הומואים גויים, How are you? Welcome to Israel. חודשיים הם פה כבר. חודשיים הם פה. שום שאלה. שבאים הזה, נגיד בגר צדק או גיורת, וואו, מה הם מעבירים אותה? איפה התגיירת? איזה, כאילו אכפת להם. מה אכפת לך? אתם רוצים כל גוי פה שיחשב להיות יהודי, בלי גיור. כל רפורמי אתם מחשיבים ליהודי. כל הומון הוא מקבל ממכם תנאים. כל גוי מאוקראינה מיד עולה לפה ומקבל כספים וביטוח רפואי בחינם. מה קרה פתאום שבא איזה גר חרדי צדיק, אתם ממררים לו את החיים, הגיור שלך לא ברור המקור שלו. גיורים הכי חזקים של הרבנים הכי גדולים שיש, חתומים על זה, והם מכתבי המלצה, ומה לא? ומררים להם את החיים. עולם השקר. העיקר אל תביא לפה דתיים. למה? שהם לא השתלטו על הממשלה. פוחדים, כאילו שלממשלה יש כוח. אמרתי לכם, זה הבג"ץ שולט במדינה, אין ממשלה פה, זה סתם, כל הכנסת הזאת זו עונה אחת גדולה. יושבים כמה מאפיונרים, שמאלנים, קומוניסטים, סוציאליסטים, שונאי השם, ומנהלים את המדינה הזאת 40 שנה לפי ראותם. זה מה שקורה. אם זה ברג, ואם זה חיות, והיועצת הזאת, וכל ה... גוורדיה למיניהם. רבותיי, שימו לב, יש פה דברים, כדאי לכם אחר כך לחזור על זה, שלא תשכחו את זה. כתוב ככה, שימו דבר השם החרדים אל דברו. שימו דבר השם החרדים אל דברו. אמרו אחיכם שונאכם. זה נכתב לפני 2500 שנה. תראו איך זה מתאים לכל יום שאנחנו עוברים פה היום. אמרו אחיכם, שונאיכם, אלה ששונאים אתכם, את החרדים, אלה ששונאים אתכם, האחים שלכם, החילונים, ששונאים אתכם בגלל שאתם חרדים, זה לפני 2500, תראו מה זה נבואה פה. זה לא היה לפני 2500 שנה. מי שנא חרדים? מי שנא רבנים אז? תראו מה כתוב כאן. שימעו דבר השם החרדים אל דברו, אמרו אחיכם, שונאיכם, מנדיכם. מנדים אתכם, לא רוצים אתכם, אני לא אח שלך, לך מפה. שימו לב, למען שמי. למה הם עושים את זה? בגלל שאתם אוהבים אותי ואתם שומעים בקולי. בגלל זה הם שונאים אתכם. למען שמי יכבד השם, ונראה בשמחתכם והם יבושו. יגיע היום הזה, אל תדאגו, סבלנות. שהם יעמדו ויתביישו ויפקו ויתחרטו על מה שהם עשו, אבל יהיה מאוחר מדי בשבילם. שומעים? איך אומרים החילונים? צוחק מי שצוחק אחרון. ועוד כאן, עוד פסוק, שימו לב, קרא בגרון אל תחסוך. זה פסוק לכל הרבנים של היום.
המחזירים בתשובה למיניהם, הדרשנים למיניהם, הראשי ישיבות למיניהם, הרבנים הראשיים, על זה מדובר, שימו לב, קרא בגרון, כוונה בקול רם, לא, אל תלחש, תצעק מהגרון, אל תחסוך, כשופר הרם קולך, ויגד לעמי פשעם, תגיד להם בפנים את כל האמת, אסור להתייפייף אליהם, תגיד להם חללי שבת מה יהיה הסוף שלהם, ותגיד לכל הסוטים במצעדים מה יהיה הסוף שלהם, וכל המתבוללים בדיוק מה יהיה הסוף שלהם. כי אם לא, דמם בראשך. עד עכשיו דמם בראשם. זה כתוב בנביא יחזקאל. ואתה כי הזהרת רשע ולא שב מרשעותו, הוא ברשעותו ימות, ואתה את נפשך הצלת. משמע אם לא קראת ולא אמרת לו מה יהיה הסוף שלו, אתה נופל יחד איתו. אני קורא לכם פסוקים מהנבואים, שלא תגידו אני באתי המצאתי דברים פה. הוא ממשיך הנביא ואומר, הרם קולך והגד לעמי פשעם ולבית יעקב חטאותם. זה החיוב מפה, מה שכתוב בתורה, הוכח תוכיח את עמיתך ולא תישא עליו חטא. ועכשיו רבותיי, אני רוצה לסיים בשאלה. אתם יודעים, מכל העבירות שבתורה, 36 מהן חמורות במיוחד. איזה? 36 איסורי קרת. 36 עבירות שכתוב עליהן פסוק, ונחרטה הנפש ההיא מעמיה, או נחרטה הנפש ההיא מישראל. מי שאוכל יום כיפור, אוכל חמץ ופסח, מחלל שבת, עובד עבודה זרה, הומוסקסואל, כל הדברים האלה. בפרסיה, לא? כולם בפרסיה. פעם... חללי שבת. כל החללי שבת בעולם הם בפרסיה. אני לא מכיר אחד שמתחבא. כולם מדברים בטלפון, כולם נוסעים באוטו, כולם טלוויזיה רועשת להם מהבית. אף אחד לא מעמיד פנים שהוא חרדי. נגמרו הימים האלה. בשנת 1947, לפני קום המדינה, התחילו כל מיני מחללי שבת בתל אביב לעשן. אבא שלי סיפר לי, הוא נולד פה בארץ. הוא אומר לה, היינו הולכים חצי שעה לפרדסים. לעשן סיגריה ולחזור. מי העיז לחלל בפרסיה ליד הרבנים, ליד כל המורים, התימנים, העיראקים שהיו מסתובבים, באים מהיוצאים מהבית כנסת בשבת? מי העיז לחלל לידם שבת? היינו הולכים חצי שעה לא, חצי שעה חזור לעשן סיגריה. ככה היה שנת 1947, היה בריטים פה, לפני קום המדינה. היום אתה מכיר חילוני שילך חצי שעה לעשן סיגריה, הוא מדליק לרב את הסיגריה בפנים, סלח לי כבוד הרב, אני חילוני. זה עוד אם הוא נדיב, הוא עוד מתנצל. יש כאלה בכוונה עושים ככה בפרצור של הרב. אתם יודעים בדיוק על מה אני מדבר. אין היום מחללי שבת בסתר, אולי אחד במיליון, אולי. אני עוד מחפש את האחד הזה. כולם בפרסיה, בגאווה ובוז, ללא שום חרטה. רובם אפילו ללא ידע מה הם עושים, לצערנו. כל עוד שהם גם לא אשמים, קורבנות של השיטה. בכל אופן, אני רוצה לשאול לכם עכשיו שאלה רצינית. מכל העבירות הכי חמורות בתורה, תסתכלו ברמב״ם בהלכות תשובה, על הכל אפשר לחפר. יש עבירות, אתה מפסיק, מיד נמחל. יש עבירות, אתה עושה וידועים, קצת צדקה, עובר יום כיפור, נמחל. יש עבירות, חייבים לקבל איסורים. מה הם? איסורי קרת. כל מי שעשה איסורי קרת, ויום אחד חזר בתשובה, והוא מתחרט ומתבייש, ומפסיק עם העבירות, ומתוודה עליהם יום יום, ועבר כבר יום כיפור, או כמה ימי כיפור, לא מספיק. לא מספיק. העבירות האלה עדיין בתיק שלו. מתי הם יצאו לגמרי וימחקו מהתיק? אך ורק על ידי קבלת איסורים, צרות, הפסדי ממון, בעיות עם האישה, בעיות עם הילדים, מחלות, מה לא, ביזיונות, בושות, תורה, עמל התורה, קם בבוקר מוקדם לסליחות, מוקדם קם, עושה תיקוני חצות, כל מיני דברים, מביא על עצמו עמל. זה מוחק את האיסורים. אבל יש עבירה אחת שגם האיסורים לא מוחקים. אפילו תהיה 20 שנה באושוויץ, תקבל ביתות בראש, יריבו אותך, יתנו לך כוס מרק שאין בכלל מרק, זה סתם מים עם קצת צבע, ופרוסת לחם ששוברת את השיניים,
ותראה כמו שלד, ותקפה שם בשלגים, ותלך יחף על הקרח, ויכניסו לך סתירות ואגרופים מהבוקר עד הלילה, ויהרגו לך את הילדים לידך, כל יום אתה רואה איך רוצחים אנשים לידך וגומרים אותך מנטלית, לא מוחק את העבירה הזאת. מה היא? חילול השם. לא נמחל את העבירה הזאת עד יום המוות, כותב הרמב"ם. שוב פעם, לא אני, לא תחשבו שאני בא לחדש משהו פה. קורא לכם דברים פשוטים. רק העם קצת, איך אומרים, מעדיף לא לדעת את זה. רק ביום הפטירה, אחרי שחזרת לתשובה והפסקת, אתה מתחרט ועשית וידועים ועברו ימי כיפור וקיבלת איסורים, עכשיו ביום הפטירה, השם סופית, מוחק את הפייל, את התיקייה. אבל יש עבירה אחת שאפילו ביום הזה של הפטירה, אחרי כל האיסורים, אחרי כל הצרות, כל המחלות, וכל ההפסדי ממון, וכל מה שעברת, ו50 ימי כיפור, והשם מסרב למחול לך על העבירה הזאת. מי יודע מה היא? חילול שבת, שבוע. לא, חילול שבת זה קראת וסקילה. זה כמו עבוד. חילול שבת זה קראת וסקילה. מה אתם אומרים? שתיש. היה פה רב שאמר שזה אחרי המיטה, זה שהוא מושך בעמתו. זה לא מתקרב אפילו למה שאני עומד להגיד לך. יש פה חומש דברים, אני יכול להגיד לכם בעל פה, אבל אני מעדיף לדייק. מה אתם אומרים? נו, אני אתן לכם רמז. זה בפרשה של מחר, של מחרתיים. יפה, יפה. לא יכולת לחשוב על זה לפני הרמז? שריך. היום למדת את זה. תשמעו, אני, עוד פעם, שוב, אני תמיד נזהר לומר שלא תחשבו שאני אמרתי מילה פה מדעתי היום. שלא תחשבו, כן? אומר ככה, שימו לב, משה מעמיד אותם רגעים לפני שהוא עוזב את העולם, חודש האחרון של חייו, 36 ימים, 11 פרשות, ספר דברים, זה חודש ושישה ימים. 5 שבועות. שימו לב מה אומר פה משה, רבותיי. פן יש בכם איש או אישה, או משפחה, או שבט, אשר לבבו פונה היום מעם השם אלוהינו, ללכת, לעבוד את אלוהי הגויים ההם, פן יש בכם שורש פורה ראש ולענה, שורש מר, עקשן, טעם רעל, והיה בשומעו את דברי העלה הזאת, כל הכללות עכשיו ששמעתם בפרשת כי תבוא, והתברך בלבבו לאמור, שלום יהיה לי. מי זה הרב המשוגע הזה? מאיפה הביאו את הקיצוני הזה? יותר מדי פנאט. זה לא הדרך. מכירים את אלה? על אלה מדובר, רבותיי. על אלה אין להם מחילה עולמית. כלום. אין מחילה על מה שהם עושים. תראו מה זה, אני קורא לכם שלא תיפלו בטעות הזאת. והתברך בלבבו לאמור, שלום יהיה לי, כי בשרירות ליבי אלך. אני אעשה מה שבא לי. אני יודע. מה, הרב הזה יפחיד אותי? יביא לי רמב״ם, יביא לי זה, זוהר. אף אחד לא יגיד לי מה לעשות. כי בשרירות ליבי אלך, למען שפות הרבה את עצמאה. שוגג, מזיד, הכל. לא יובה השם סלוח לו. השם לא יסכים לסלוח לבן אדם הזה. למה? כי אז יעשן. אתם יודעים מה זה יעשן? לא רק כועס. זה ביטוי שיוצא לו עשן מהאף. אתם יודעים מה זה? כאילו אני עוד שנייה עומד לחלות אותך בצורה כזאת שאתה עוד תתחרט על היום שנולדת. אז יעשן אף השם. וקינתו באיש ההוא, ורבצה בו כל העלה הכתובה בספר הזה, יקבל את כל הכללות שכתובות בספר הזה, הוא מחה השם את שמו מתחת השמיים. שומעים? והבדילו לרעה מכל שבטי ישראל. זה מה שאומרים הערבים, מחה אסמו, למחוק את שמו. מפה, מהפסוק הזה זה בא. הרבה ממה שהם אומרים בא מהלשון הקודש. עכשיו שקראתי לכם, אני מקווה שהכל ברור.
שלא תגידו, אני אמרתי, אני חידשתי, אני המצאתי, אני... שום דבר. קראתי לכם מפורש מה כתוב. מחר או מחרתיים, בבית כנסת, תראו בפתיחת הפרשה, תקשיבו לזה טוב טוב. אומר הקדוש ברוך הוא, אם יבוא עכשיו, ידברו איתך מוסר, ואתה שונא מוסר. אתה מחפש את הדרשנים המלטפים, שאומרים לך, השם אוהב אותך, צדיק, בוא, שמת עליך. אם היית יודע כמה השם אוהב אותך על זה שהסכמת לעשות נטילת ידיים, אפילו שאתה מחלל שבת, אפילו שאתה גנב, אפילו שאתה נועף, העיקר שעשית נטילת ידיים, אם היית יודע כמה השם אוהב אותך, אוהב אותך יותר מהבבא סאלי. שמעתי איזה אחד אומר את זה לפני כמה ימים. אומר את זה לאחד שמחלל שבת. למרות שאתה מחלל שבת, למרות שאתה ככה וככה וככה וככה, זה שאתה מסכים לעשות נטילת ידיים, אתה יותר צדיק מהבבא סאלי. אוי, שומו שמיים, להוציא כזה משפט מהפה. הבבא סאלי היה מוכן למות, לא לעשות עבירה, למות. עבירה קלה. עירת שמיים שלו מבהילה הייתה. שלא לדבר על החוכמה ועל הצדיקות וכל שאר הדברים. להשוות אחד בועל נידה או כל מיני מחלי שבת וכל מיני גנבים ונועפים, בגלל שהסכימו לרחוץ את הידיים, להגיד שהם יותר מסמכים את השם מהבבא סאלי. עזבו כבר שזה כבר לא רציני, בן אדם בר... זה הבעיה שהחילונים של היום נתלים בדברים האלה. נתלים בזה. אני בא, נותן דרשה, או איזה מישהו אחר שמזעזע קצת האנשים, מתחילים שבועיים שלוש לשמור שבת, פתאום בא להם אחד הליצנים האלה. זה, תהיה פנאט, לאט לאט, השם אהב אותך גם קודם, כל ישראל יש להם חלק לעם הבא. לכל אותם אלה, שדרך אגב חלקם עושים את זה מכוונה טובה. תדעו לכם את זה. זה לא שעכשיו הם רשעים רפורמים שבאים לעקור את הדת. לא, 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 לא. לרגע אני לא טוען כזאת טענה. הם פשוט מהלב הטוב שלהם, מהלב הטוב שלהם, מהאישיות הרחרוכית שלהם, שזה טבע של בן אדם, אין מה לעשות, לא כולם קשוחים, לא כולם יכולים לקבל את האמת. אז מרוב שהם כאלה, הם לא מסוגלים להגיד לבן אדם את האמת, לא מסוגלים. אז הם מלטפים ואומרים, מייפים הכל, מייפים. אבל יש בעיה. ליפות, לא ליפות, מותר רק בתנאי אחד, שיש לזה מקור. המקורות, כולם אוסרים לסלף את האמת של התורה. הרמב״ם מספיק טוב בשבילכם, גדול הפוסקים. רמב״ם זה הלכה, זה לא עכשיו דברי המלצה. או אני יודע מה כל מיני הגיגים. רמב״ם זה הלכה, הלכות תשובה, ככה דנים אותך בשמיים. ככה. אז מה הרמב״ם אומר בהלכות תשובה פרק זין הלכה זין? מה הוא אומר על אלה שלא שומרים מצוות? ככה הרמב״ם אומר, אמש, אמש, כמובן לפני שחזר בתשובה, אתמול, היה משוקץ, מרוחק, סנוי ותועבה בעיני השם. מרוחק, כמו שאחד זורק את הבן שלו, עוף מפה, אל תיכנס לפה יותר, לא רוצים לראות אותך. כולם מבינים שזה שעת זעם. מה? מרוחק, משוקץ. מה זה משוקץ? לא יכול להסתכל עליך, בא לי להקיט, עוף מפה. זה מקרה שקץ. סנוי. לא נתון לפרשנויות, מה זה סנוי? שונא, שם שונא אותו. פסוק רמב״ם, רמב״ם, לא אני, שוב רמב״ם, אי אפשר לחלוק על הרמב״ם פה. סנוי זה תועבה. תועבה זה כל אלה הסוטים שרוקדים בלי בגדים. ועוד לא רוצה להיכנס לעוד מה הם עושים. תועבה זה גם מה שמטילים בשירותים. לא סתם הזבובים עטים על זה כמוצא שלל רב. כל הסתרה אחר שם. זה נקרא תועבה. כן, אתה תועבה בעיני השם, וכל מי שאומר אחרת חולק על הרמב״ם דמו בראשו. נראה מה הוא יעשה ביום הדין בשמיים. שיגידו לו, מי שמך להגיד לאנשים דברים שהרמב״ם פסק הפוך? מי? מה תגיד? מילא, אתה יכול להביא איזה אחרון שסובר ככה, איזה רבי חסיד, משהו. בסדר, אתה מצטט אותו.
הוא כבר יש לו כתפיים רחבות לחלוק על הרמב״ם. למרות שגם זה אסור, אף אחרון לא יכול לחלוק על הרמב״ם, אבל נגיד, זה לפחות גדול בתורה, אבל היום יש שם כל מיני רבני יוטיוב, בקושי למדו שנתיים שלוש, יאללה, נהיה מן דאמר. ממשיך הרמב״ם, והיום, אחרי שחזר בתשובה, הוא אהוב ורצוי וקרוב לידיד. אני אומר מה זה ידיד? שניים שלוחצים ידיים, יד ויד, נהיה ידיד. היום השם משתוקק אליך, השם אוהב אותך, אתה כבר לא משוקץ, אתה כבר לא סנוי, אתה כבר לא רחוק, להפך בוא בני, בוא תן חיבוק, תתקרב, תן יד, הכל יתהפך. לפי שיטתם הרמב״ם הוא לא יודע מה הוא מדבר, לפני העבירות, אחרי העבירות, הכל אותו דבר, תמיד הוא היה אהוב ורצוי ואין שום בעיה, אז בשביל מה לחזור בתשובה? אם השם אוהב אותו מחלל שבת, ואוהב אותו ככה סוטה, ואוהב אותו גנב, ואוהב אותו רמאי, ואוהב אותו בעל מידות מושחתות, ויש לו עולם הבא לצידו של הבבא סאלי, והרב אלישי, והרב עובדיה, וחכם בן ציון, תתמי הזה יושיבו עם כל הצדיקים, וכולם ייהנו מאורו של הקדוש ברוך הוא, אף על פי שהוא היה סוטה ושונא דת והכל. יש יותר לעג לתורה להגיד כזה דבר? אוי לנו מיום הדין מי שמוציא כאלה דברים מהפה. מי שבא ואומר שאחד כמו יוסי שריד או כל הרשעים האחרים האלה, גן, שמנץ, לפיד, כל אלה, שהם בסופו של דבר יהיה להם עולם הבא והם ישבו עם חכם עובדיה שימית את נפשו בתורה, או כל הצדיקים שסבלו בשואה יקראו לבטל תורה, ומה הם עברו למען האמת, וכל גדולי ישראל, הם יישבו עם כל הליצנים האלה, השמאלנים שיושבים פה בכנסת, ביחד, הבבא סאלי יישב ליד יוסי שריד, אתה לא מתבייש? ככה אתה מבזה את הצדיקים? ככה אתה מבזה את הקדוש ברוך הוא? ככה אתה מסלף את התורה? איזה חורבן של התורה! הם אחר כך צוחקים על הרפורמים! זה יותר גרוע מה שהם עושים, כי מהליצן הרפורמי אף בן אדם נורמלי לא מקבל. מי יקבל ממנו? זה אמריקאי, לא יודע שני מילים להגיד. ספק אם הוא אי פעם פתח את התורה הרפורמי הזה. אבל אחד שבא עם סמכות רבנית, למד בישיבות, ובא אומר לך, השם אוהב אותך, צדיק שלי, מה צדיק? זה מחטיא הרבים. רבבות הוא הפיל לשאול תחתית, מה אתה קורא לו צדיק? מה אתה קורא לו צדיק? אתה רוצה להגיד, לעודד אותו? יש דרכים. תגיד לו, תדע לך, אפילו שאתה עושה מצווה אחת קטנה, במצווה הזאת אתה משמח את השם. זה לא אומר שהפסקת להיות רשע, זה לא אומר שיש לך עולם הבא עדיין, זה לא אומר את כל זה. אבל תמשיך. פתח לי פתח כפתחו של מחד, ואפתח לך כפתחו של אולם. מצווה גוררת מצווה. תמשיך, אל תפסיק. התחלת עם נטילת ידיים, נפלא. תנסה מחר עוד משהו להוסיף. שבוע הבא עוד משהו, עוד שבועיים עוד משהו. כל יום תנסה להוסיף, להוסיף. תשמע דרשות, תתחזק. תעשה תשובה, תדבר עם השם. תגיד לו, דבר, תקרב אותי אליך. תעזור לי, אני רחוק. ככה מדברים. אבל לבוא ולהגיד לבן אדם, אתה צדיק, השם אוהב אותך. ומי שעדיין לא השתכנע ממני ומהרמב״ם, אני אתן לכם מה שנקרא את המכה בפטיש. אורחות צדיקים זה הספר מוסר הכי חשוב שנכתב ביהדות, לפני 1,000 שנה. וכל ספרי המוסר ניזונים ממנו. מצילת ישרים, כל אלה שבאו אחר כך, כולם קדושים, אבל הבסיס היה אורחות צדיקים, ומיד אחריו חובות הלבבות של רבנו בחיי. אלה שני הספרים החשובים ביותר בעולם המוסר והשקפה. אמונה, ביטחון, הכל. כל שאר הספרים, רבבות של ספרים, כולם מתבססים על שני הספרים האלה. ובעיקר על אורחות צדיקים. אורחות צדיקים פרק כ"ד, שם מדובר על אנשים חנפנים, שער החנופה. כל בן אדם ובן אדם חייב ללמוד את הפרק הזה מינימום 10 פעמים. מינימום. עד שתדקלמו אותו בעל פה. זה
אחד מהדברים הכי חשובים בחיים. כיכת חנפים אינה מקבלת פני שכינה, זה לא צחוק. שלא יתפסו אותך לא מוכן. אסור בשום פנים ואופן, אין שום היתר לשבח אדם רשע. שום דבר, אפילו שהוא עשה מצווה עכשיו לשם שמיים, אסור בשום פנים ואופן לשבח אותו. ידעתם את זה? קראו ברוחות צדיקים. אתה רוצה לחזק אותו? קח אותו מאחורה, כל הכבוד, שריך, תודה שעזרת, תודה שתרמת, תודה שנתת לנו את הבית, תודה שאני יודע מה, בסדר, תודה שתרמת ספר תורה, תודה שככה, תודה תודה, אבל בינך לבינו, תדרבן אותו, אסור להעמיד אותו ליד כולם, להגיד בזכותו יש לנו בית מדרש, הוא קנה לשים את השם שלו על בניין, בשום פנים ואופן, זה עבירה חמורה, זה חילול השם, חנופה שאין עליה מכילה. ואני אסיים בסיפור, במונסי, איפה שאני גר, לפני 30 שנה, יש ישיבה קדושה שנקראת בית דוד. יש שם קרוב ל-800 ילדים, צדיקים. ולפני הרבה שנים זה היה רק ישיבה קטנה עדיין, לא היה מקום הרבה. היו צריכים בניין. צריכים בניין, הישיבה גדלה ברוך השם. אז היה איש קדוש מאוד מאוד מאוד, מידות מושלמות. שיא הקודש, רב יעקב קמינצקי זצ"ל, חי 96 שנה של קדושה, לא הוציא מימיו שקר מפיו, מימיו. הרב שלי בישיבה, ראש ישיבה, היה תלמיד שלו. הוא אמר שהוא שאל אותו למה הוא לא אוכל בסעודה שלישית גפילטה פיש. אשכנזים לא אוכלים בלי גפילטה פיש. זה שבת, זה סעודה שלישית, כל השולחנות מלאים גפילטה פיש והוא לא נוגע. פחד הרב שאולי יש משהו בעיה בכשרות. בא אליו בשקט, כבוד הרב, יש בעיה בכשרות של הגפילטה פיש, שכבודו לא אוכל אף פעם את הגפילטה פיש. חס ושלום, זה השגחה מעודרת, אז מה, למה כבודו לא אוכל? אומר שהייתי בן 18 ברוסיה, התארחנו בליל שבת בבית של אנשים, בשבתות היינו הולכים לאכול אצל משפחות. אישה אחת הביאה דג, הכנסתי אותו לפה, הטעם שלו היה נורא והיום. ממש עמדתי להקיא, אז ירקתי את זה למטפחת, ובדיוק האישה באה ואמרה, ינקלה, אתה לא אוהב את הדג שלי? ליד כולם. כיוון שלא רציתי לבייש אותה ברבים, מיד נפלט לי מהפה, אני לא אוהב דגים. זה לא בגלל שזה דג שלך, אני לא אוהב דגים. הוא אומר, אחרי שבת שאחרי באתי לאכול דג, נזכרתי שאמרתי לאישה שאני לא אוהב דגים. ומגיל 18, אז הוא היה בשנות ה-80 שהוא אמר את זה לרב שלי, אומר מגיל 18 ועד היום לא אכלתי דג כדי שזה לא יהיה שקר מה שאמרתי לה. אתם מבינים על מי מדובר פה עכשיו? אתם מבינים, כן? באו אליו הראשי ישיבה של בית דוד, אמרו לו, כבוד הרב, אנחנו צריכים מיליון דולר. מיליון דולר אז היה כמו בערך 10 מיליון של היום. אמרו לו, כבוד הרב, יש איזה אחד חילוני, חרדי לשעבר, ירד מן הדרך והתחתן עם גויה, מולטי מיליונר. מוכן לתת לנו במכה את כל המיליון שנכתוב את שמו על הבניין. תפסוק לנו מה לעשות. אומר, חס ושלום, אסור בשום פנים ואופן לקבל ממנו את הכסף. לכתוב שם של אדם כזה שהתחתן עם גויה, מורד בהשם בפרסיה, שהוא זה שמממן את הישיבה? יש חילול השם יותר גדול מזה? כל התורה הזאת תלך לסטרה אחרא של תינוקות של בית רבן. באו להשאיר, תודה רבה על ההצעה, מבחינה הלכתית אין לנו היתר, פרקת עול, אתה חיים גויה, אתה לא שומר מצוות, נכתוב את השם שלך על הבניין, מה יגידו כל האנשים? תחשוב, יהיה חילול השם נורא. למרבה הפלא העשיר אמר, אני מסכים עם הרב, הוא צודק, זה באמת לא מכובד. תגידו לרב שאני מוכן לתת לכם את זה בסתר, בלי שתכתבו את השם על הבניין. אני מוכן. חזרו אל הרב, מה אומר כבודו? ועכשיו השתנתה השאלה, אם הוא נותן בסתר ולא יהיה כתוב ואף אחד לא ידעו מזה, זה מותר. להגיד לכם שאסור, זה אני לא יכול להגיד. אבל אני לא הייתי מעז לקחת את הכסף הזה. תבטחו בהשם, והשם יזמן לכם את הכסף ממקור כשר. ישיבה
צריכים להקפיד שהכסף יהיה כשר, לא כסף תמי. אין בעיה הרב. אתם יודעים איזה קשה היה לאסוף $1,000,000? לך עכשיו תאסוף 10 מיליון דולר. אתה יודע כמה אנשים צריכים ללכת אליהם? 100, 180, 50, 300, 500, 1,000. כמה? כמה אנשים? עבודה של חודשים ועשרות של מטרימים. רבותיי, תוך חודש הם אספו את הכסף. אמרו לו, תודה רבה, הרב אמר שעדיין לא מומלץ לקחת. לא לקחו. השם זימן להם את הכסף, מאז הם פתחו עוד בניין ועוד בניין, יש להם כבר הרבה הרבה ברכה. אין לי צל של ספק שכל ההצלחה של הישיבה הזאת, שנהייתה מרכזית בעיר, זה אך ורק ששאלו דעת תורה ועמדו בניסיון. היו לוקחים מאותו אחד את הכסף, מי יודע איפה הם היו, אולי היו נראו רפורמים היום כבר. ראיתי כבר מקומות כאלה שהתחילו טוב, והכסף התמה שהביאו, או כסף של הממשלה שונאת התורה, או כל מיני כסף של אחרים שעושים עבירות גדולות. ובסופו של דבר הישיבה הזאת ירדה לשאול תחתית. זה לא צחוק רבותיי. יהיה רצון רבותיי שאנחנו נזכה לעבוד את הקדוש ברוך הוא בשמחה ובטוב לבב, כמו שכתוב בסוף פרשת כי תבוא, השבוע האחרון קראנו, שאחד הדברים שהכי הרבה הקדוש ברוך הוא מקפיד עלינו זה תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה ובטוב לבב מרוב כל. לשני מילים האחרונות לא שמים לב, כמעט כולם אומרים תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה ובטוב לבב ומחזיקים. לא, לא חביבי, השתי מילים האחרונות הן הכי חשובות בפסוק. מה זה מרוב כל? אני נתתי לך הכל! אין דבר אחד שחסר לך בחיים! אחרי שעשיתי את הכל למענך, אתה בא ועובד אותי כמו שאתה עובד איזה רודן אויב. שעכשיו אתה במחנה עבודה והרודן נותן פקודה ואתה אין לך ברירה, אתה צריך להרים. אתה פוחד ממנו, אז אתה עושה את זה בפרצוף תשעה באב. אבל אם עכשיו השונא שלך אומר לך תכין לי תה והוא יכול לפטר אותך, הוא הבוס, אז אין לך ברירה, אתה קם ועושה לו תה ומקלל אותו כל שנייה והפרצוף שלך זועם ומאוכזב, כולם רואים שאתה עושה לו את התה, ואם היית יכול היית שם לו רעל בתה, נכון או לא? אבל אם הבבא סאלי עכשיו באמצע שאני נותן דרשה מכל הקהל תכין לי בבקשה כוס תה צדיק, תכין לי קוסטה. יו, קנית את עולמך. איזה שמחה. היית קם, משתות, היית בטעות, הוא לא הולך לשירותים בטעות, לא לחדר תה. מרוב שהיית מבולבל. מה קרה? תה שם. או, אני מבולבל. למה אתה מבולבל? הלב שלו דופק על 200. מכל האנשים, במי הבבא סאלי בחר להכין לו קוסטה? בי. יש עושר יותר גדול מזה? ממתי אתה כזה חרוץ? ממתי אשתך התחננה 100 פעמים לכוס תה? בחיים אתה לא מסכים. מה עכשיו קמת כמו אריה? בבא סאלי, זה כבוד גדול. אז בבא סאלי עם כל גדלותו הוא לא רק השבחור. אז אם אצל בבא סאלי או כל חכם אחר היית רוקד משמחה שהטילו עליך איזה משימה, אמר לך אתה יכול להקפיץ אותי עכשיו? עכשיו אתה בכפר יונה, אומר לך, אתה יכול להקפיץ, לאן כבודו צריך? קריית שמונה. איזה שאלה, יו, איזה עושר, לשבת שעתיים עכשיו עם חכם בציון אבא שאול באוטו, אפשר לקחת אותך לסוריה אפילו. רק תגיד איפה כבוד הרב, אני כל קילומטר. זה גן עדן בשבילי, למה? לשרת איש קדוש זה עונג גדול. ומה אם לשרת את השם? פנים תשעה באב, אוף, אוף, עוד פעם נץ, אוף, עוד פעם עכשיו הגמרא הזאת, וואו, הראש שלי התפוצץ, אוף, עוד פעם להיות ישר, תראה איזה הזדמנות להרביץ מכה, כל דבר באוף, אוף, אוף, והילדים רואים את האוף הזה, מה אתה חושב? אחר כך הוא מתפלל למה אחד אחרי השני יורד מהדרך. וזה מה שקדוש ברוך הוא אומר, תעד אשר לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה, על זה כל הצרות בהן, כל פרשת כי תבוא, הקללות הנוראיות האלה. לא שלא עשית. עכשיו באים לדון אותך. שבת, שמרתי.
תורה כל יום למדתי, תפילין כל יום שמתי, תלית קטן כל הזמן עליי, כשרות הקפדתי, מקפיד, מחמיר, אשתי צנועה, כיסוי, מקווה, טהרת משפחה, ילדים בישיבות הכי טובות, תורם בלב רחב, יש יותר טוב ממנו? ומה הקדוש ברוך הוא אומר? אני מקפיד עליך מאוד, עליי, כבוד הקדוש ברוך הוא, איך עליי דווקא? תראה את כל אלה פה שצועדים פה במוציא שבתות, איך הם שונאים אותך. עליהם תקפיד, למה עליי? הם לא מכירים אותי. הם לא מכירים אותי. ציירו להם אותי כמפלצת, כאיום על חייהם. הם לא מבינים מה זה תורה, מה זה עולם הבא. טמטמו אותם, אבל אתה מכיר אותי. אתה מכיר את התורה שלי, אתה מכיר את העומק של התלמוד שלי. אתה ראית חכמים, אנשים שאוהבים את התורה, איזה עושר על פניהם, איזה אור. תראה איך אתה נראה. תראה איך אתה עושה פרצופים. תראה איך אתה ככה צריך להכריח את עצמך לפתוח גמרא. לבוא לשיעור, לבוא לאיזה שיעור מוסר. ליישם, קשה, כבוד הרב, קשה לי, קשה לי, קשה לי. שום דבר לא קשה. בשביל $1,000 תעשה הכל. תעבור ב-5 כל בוקר לבית כנסת, אם יתנו לך כל יום $1, ואם יתנו לך כל יום $1, אתה תלמד 12 שעות רצוף בלי לקום מהכיסא, כי $1,000 מצדיק. מי מקבל $1,000 ליום? בסופו של דבר, הסיבה שאתה לא עושה, כיוון שזה לא מספיק משכנע אותך, לא משתלם לי מספיק. לא משתלם. אני לא מאמין בהשם, לא מאמין בעולם הבא. לא מאמין בזה שהשם שמח במצוות שלי. לא מאמין בחשיבות לימוד התורה. אבל יש לזה סיבה, רבותיי. הסיבה היא זה שאתה עסוק בדברים אחרים שהם ההפך של התורה. כדורגל, יוטיוב, חדשות, כל מיני שטויות, סרטים, סדרות, לא יודע מה. בגלל שאתה עסוק בשטויות האלה, בא מים הטמאים ומתאמים את המים הטהורים. יש לך דלי מלא במים טהורים מאיזה מעיין, זרקו בזה קצת דיו מהעת. שפכו דיו, כל המים יהיו שחורים. גרגיר של עת, מה יש בזה? זה אפילו לא 1/100. שמו טיפה, כל המים שחורים, מי ישתה מזה? אתה מוכן לשתות מזה? ברגע שאתה לומד, לומד, עושה מצוות, ואז אתה מסתכל על בחורות ברחובות, אתה הולך לחתונות לא כשרות, לבר מצווה של כל מיני בני דודים לא כשרים, אתה מסתובב במקומות שאסור לדרוך שם, אתה הולך לאירועים משפחתיים שירא שמיים אסור לו להתקרב קילומטרים מהמקום הזה, ששם כולם מורדים בהשם ללא שום בושה ועזות פנים כזאת. הם באו לאירוע שלי, אני בא לכבד. אותם אתה מכבד, אבל לשם אתה מצפצף. כולם ערומים וערומות, כולם אוכלים בברכה שם, שמים שירים של כל מיני גויים טמאים עם מילים נוראיות, עומדים מתחת לחופה בלי בגדים כמו בעלי חיים, ואתה ירא שמיים שעכשיו למדת 10 שעות גמרא בישיבה או בכולל, מופיע לשם עם הזקן ועם הכיפה, יעני להגיד מזל טוב. תתקשר להגיד מזל טוב בצהריים. הם ייפגעו, נכון, מה עדיף שהקדוש ברוך הוא ייפגע? תמיד תשאלו את עצמכם את השאלה הזאת. אדם בשר ואדם ייפגע ממני בגלל שאני רוצה לעשות את רצון השם. יש לי שתי אופציות, להיכנע ולא לעשות את רצון השם והיהודי הזה יהיה שמח, או לעשות מה שהשם ציווה אותי, אף על פי שהוא ידע שיהיו אנשים שיפגעו מזה. אז אני איתך השם ולא, אני מקבל את הביזיונות וכו', ואם מישהו ייפגע, אני אתנצל בפניו, אבל אני לא יכול לזוז מהאמת. ככה צריך להרגיל את עצמך. חתונה 20 איש, אין בעיה. נעשה פה בישיבה. הנה, פה בכולל חתונה. מה, לא עשו חתונות בישיבות? כל מיני גרים שמתגיירים, אנחנו מחתנים אותם בבית דין. במקום, הרי עכשיו הם נהיו יהודים, עד עכשיו הם היו גויים, לא יצאו חתונה. עכשיו, איך שהם התגיירו שניהם, לפעמים יש להם כבר ילדים. במקום, מחתנים אותם. עם 20 איש בבדין, הדיינים, הרבנים וכו', ועוד כמה שיושבים לומדים שם, כולם עומדים, שרים להם שיר שניים, מחלקים קצת חיבוד. חתונה, מה קרה? שמים גם חופה.
מה עדיף, חופה של 50 איש צדיקים, כולם צנועים, כולם מברכים, כולם באים ומביאים קדושה למקום, או חתונה של 500 אנשים מפוצצים בתומעה, מפוצצים בפריצות, בכפיות טובה, מתנהגים, לא רוצה להגיד איך. מה עדיף? הרי כתוב בתורה, וראה בך ערוות דבר ושב מאחריך. מקום כזה אני לא נכנס. מה אתה מעדיף? 500 מחללי שבת, אוכלי שרצים, או הקדוש ברוך הוא ועוד 50 צדיקים? מה אתה מעדיף? אם תגיד שאתה מעדיף 500 חברים וחברות ושכנים ושכנות, ואתה מעדיף שהקדוש ברוך הוא לא ייכנס לחתונה שלך, אין מה להוסיף על ההשקפה שלך. מבינים איפה אתה מונח? אולי יום אחד תהיה ראש ממשלת ישראל עם כיפה קטנה של שקל על הראש, אבל חרדי אתה לא, וירא שמיים אתה לא, והאמת היא כואבת, ואני רואה את זה בשפת גוף שלכם. סבלתם ממש בשעתיים האחרונות. יש כאן אנשים שסבלו, ואני רוצה להגיד לאנשים האלה שאני גאה בהם, שהם לא קמו ויצאו. על זה שכרם גדול מאוד בשמיים. אבל בוא נעזוב רגע את הליצנות בצד. כל מה שדיברתי זה דברים היוצאים מן הלב, ויש לי רק מטרה אחת בזה. כמובן לא להשפיל פה אף אחד, לא לפגוע פה באף אחד או באלה שלא פה, את אשר ישנו עמנו פה היום ואת אשר אינו עמנו היום, אלא כל המטרה היא לזעזע את הלבבות, לעשות חשבון נפש שבועיים לפני יום הדין, אם לא עכשיו ומתי. ויהי רצון שכולנו, ואני בראש ובראשונה, נזכה לעשות תשובה,